האמת שנמצא איתנו דוקטור סדן. דוקטור סדן, אנחנו נפגשנו, הוא ואני, לפני הסדנה הקודמת, אבל כך יצא שהוא בא לפה, ואני בדיוק הייתי במוסקבה ובסרטוב, אבל עכשיו שנינו פה, והוא היה בסיירת שקד. אנחנו עשינו פה איזה שתי סדנאות לפחות על נושא בודפסט. ואם אתם זוכרים, אולי גם לא רק זוכרים, אלא גם יודעים, שביום הכיפורים לגבי בודפסט הייתה עוד פרשה אחת, שהיה שם הכוח המצרי שפחות או יותר היה על יד בודפסט, והייתה שם התקפה של שקד, ושקד השאירו שם הרבה נפגעים. והוא היה באירוע הזה, וכיוון שכבר עשינו פעם את עניין בודפסט, אז צריך להשלים את עניין שקד. אז תשמע, אתה אלף לדבר על שקד, תן לך 10 דקות. אחר כך אני אתן לך עוד 5 דקות לתגובות על מה ששמעת פה. תרצה עוד 5 גם תקבל, בוא הנה. למה אתה דוקטור? רפואה? היסטוריה של עם ישראל. באוניברסיטה העברית. באוניברסיטה העברית. האוניברסיטה העברית. אתה תספר את פרשת שקד בודפסט. דיבר מוטי אשכנזי. הוא היה מפקד בודפסט. כן. ודיבר עוד מישהו שהיה מ"פ הטנקים באזור. כן. והיה איזה מישהו שהיה עוזר שלו. לא, גם אמיר ראובני דיבר. אמיר ראובני זה לא שייך לבודפסט. כן, גם בודפסט. טוב, בקיצור. תראו, אנחנו... הרי מזמן, אני לא זוכר לפרטי פרטים הכל, כן? על כל פנים, אנחנו קיבלנו איזה תדריך קצר, כמו במלחמת יום הכיפורים, הכל היה פרטאצ'י, לא מסודר. הכל היה בשיטה של אילתור, ואם זה הצליח טוב, ואם זה לא הצליח לא טוב. ואנחנו יצאנו על נגמשים, שזה היה כלי חדש אז, אם אתם זוכרים. לכיוון בודפסט בסיוע של מחלקת טנקים ורתק מרגמות 120 על דרך הפלסטיק לכיוון בודפסט. הטנקים מהר מאוד התחילו לחטוף סאגרים ונשארו מאחורה, נתנו לנו איזשהו רתק די אומלל, איזשהו ציוד די אומלל, שאחד החיילים שלנו נפגע מהאש טנקים. המרגמה 120 שהייתה אמורה לחפות עלינו, להוביל אותנו עם מסך אש שהיה מאוד אפקטיבי עד שלב מסוים, התפוצצה עם הזנה כפולה שהרגה את כל הצוות של המרגמה, ובעצם באיזשהו שלב נותרנו אפילו בלי זה. אז הטנקים נשארו מאחורה, הדרך הייתה ממוקשת, ומה שנשאר לנו לעשות, היינו מעט... קודם כל לא ידענו מה הכוח שעומד לפנינו, ידענו... אני חושב שחשבנו שעומד לפנינו גדוד, לא ידענו, גדוד קומנדו, זה ידענו, מעבר לזה לא ידענו, ואנחנו התחלנו ללכת, להסתער, אני יודע, ללכת מהר, ללכת לכיוון מגע, ולמזלנו הגדול, המצרים טיווחו אותנו טוב מאוד עם אש מרגמות, אבל בגלל החול, החול ספג את כל המרגמות, המרגמות הפגזים נפלו ממש בתוכנו, והחול בלה את כל הפגז, זה היה פשוט מדהים הסיפור הזה. לא מזה נפגעו, אני חושב שנפגע בן אדם אחד מרסיס, היה לו פקל זרחן, דווקא הוא חטף רסיס, לידינו היה ים,
מישהו עם יוזמה דחף אותו לתוך המים, ובזה נגמר הסיפור של המלחמה שלו, קיבע את הזרחן, וכל השאר, אנחנו בעצם הגענו, כל השטח הזה לבודפסט, זה פשוט מישור חלק, אין שום דרך להסתתר, אין מסתור, אין שום דבר. ובאיזשהו שלב הגענו בערך למרחק של איזה 50 מטר מהמחפורות הראשונות. כמה אנשים הייתם? אני חושב שהיינו משהו כמו 25. מול גדוד. מול גדוד, כן. 25 אנשים. אני פיקד עליכם. פיקד עלינו אחד, המפי, שהיה איש בשם אלו, שאני לא זוכר את השם הפרטי שלו, היה מקרה מוזר מאוד בתוך הנגמש. איתי בנגמש, דרך אגב, היה הצלם שצילם אותנו, איך קראו לו? מיכה ברם. מיכה ברם ישב איתי בנגמש. ואני הייתי חייל צעיר לגמרי, רק גמרנו מסלול, והממפי. והיו עוד לוחמים אחרים, והממפי, אלוש, לקח ממני את הקסדה. אלוש היה אחד. היה עוד אלוש אחד, לא אלוש אחד. אלוש שלנו היה אלוש. הוא אמר לי, תן לי את הקסדה שלך, והחליף איתי את הקסדות, את הקסדה הצרפתית. סליחה, לא הייתה קסדה הצרפתית, לי את הקסדה האמריקאית. הוא אומר לי, תן לי את הקסדה, לא יודע למה, ובדיעבד הוא חטף כדור בראש. הוא חטף כדור פה, והקסדה שלי הצילה את החיים שלו. זה הסיפור, אבל הוא קיבל הלם קרב מזה, ולא ראיתי אותו, ולא יודע איפה הוא, ולא יודע מה איתו בכלל. בכל מקרה, אנחנו הגענו לתלולית, היו שתי תלוליות משני עברי הכביש, ושם נתקענו, הייתה מין הגבעה כזאת, לא יודע מה זה היה, מחפורת כזאת או משהו, ושם נתקענו ושם נהרגו לנו כולם. זאת אומרת, מי שנהרג, לא נהרגו כולם, נהרגו לנו, נדמה לי, 5 חיילים, 5 אנשים, ונפצעו עוד, אני לא זוכר כמה. היה הקרב שלא הגיע לשום מקום. היחיד שתפקד שם כמו שצריך היה רפי סעיד, פשוט בן אדם שהוא בכלל לוחם בקנה מידה אחר לגמרי, שכמעט ולא מוכר בצבא. הוא היה זה שפיקד על הכוח שפתח את מעבר רומני. אתם יודעים, היה מערב מצרי, מערב קומנדו מצרי ברומני, צומת רומני. רפי סעיד, סיירת שקד שם, פתחו את המעבר הזה, היו למצרים 70 הרוגים. רגע, לא ביום הכיפור. ביום כיפור. ביום כיפור, כן. היו למצרים 70 הרוגים. סיירת שקד, היה להם פצוע קשה אחד, טרייבר, בצלאל טרייבר, נפצע שם, קשה, והחלים, והיה הרוג אחד שם. זה בעצם היה, היה קרב מדהים בפיקודו של רפי סעיד. קרב שלא מכירים אותו, לא מוזכר, לא יודע למה. מה איתו, חי? כן. קיבל צלש. קיבל צלש, סרב לקחת אותו. זה האיש. בן אדם מיוחד במינו. הקרב הוא לא הגיע לשום מקום. זאת אומרת, רפי סעיד כל הזמן קרא לקצינים להסתער, והם לא הסתערו. אלוש נפצע, לא תפקד. הסמך מפה שהיה יחד איתי, ספרה קראו לו, שאחר כך, אחרי המלחמה הוא הלך לחיל אוויר לקורס טייס, היה טייס הליקופטר ונהרג בתאונת מסוק. הוא היה סמך מפה, לא תפקד. הקצינים לא תפקדו. ההרוגים, דרך אגב, כל ההרוגים והפצועים, כמעט כולם היו מצלפים מצרים. הם פגעו קודם כל במגיסטים. הרגו לנו כמעט את כל המגיסטים, אני חושב, כל ארבעת המגיסטים, או שנהרגו או שנפצעו קשה, כולם בראש. רק מגיסט אחד נשאר בחיים. אז מה קרה? אז הסתלחתם משם? ואז פשוט הלכנו. ברחתם? עשינו, לא ברחנו, עשינו אחורה פני נסיגה. נסיגה מנוהלת כמו שצריך, אבל זה היה הקרב, זה היה הקרב חסר סיכוי בכלל. חסרתם ברגל? ברגל. שרנו את הנגמשים, הלכנו ברגל. כן, פרקנו, הלכנו, ברור שהיה לציר
אם היינו נשארים על הציר, הסגרים היו פוגעים בנו, הסגרים כבר עברו לנו בין הנגמשים, ובגלל זה החליטו לרדת מהר. וזהו, זה היה הקרב, הוא קרב די מצ'וקמק, הייתי אומר. מה? כן, כן. מה המטרה הייתה? לחבור למוצב, לפתוח את הדרך. היינו די קרובים לזה דרך אגב, רק שלא ידענו, כי אחרי שאנחנו, כי כנראה המצרים חטפו הרבה הרוגים, אני לא, לא ידענו בדיוק מה קורה, כי בערב כל הגדוד הזה יצא משם. דרך אגב. מה? ההרוגים שלהם. המצרים, כל הגדוד המצרי שישב שם פשוט התפנה. לא, חטפו הרבה הרוגים. מאש שלכם? כן, אז מאש שלנו, מאש שלנו ומהמרגמות ומכל מיני דברים כאלה, כי הם כולם היו מחופרים. היה קשה מאוד לראות אותם, היה קשה מאוד לפגוע בהם, אבל הם משום מה התפנו והצבא לא ידע את זה, הצבא לא ידע, ואז בין לבין, הרי אחרינו הגיעו גדוד 55 על הצנחנים, והם פתחו, והם גם כן חטפו הרבה הרוגים שלנו, אבל היה איזה זמן כזה שלא היה שם אף אחד, ואף אחד לא ידע שאין שם אף אחד. זאת אומרת, אם מישהו היה עירני מספיק, היו יכולים לפתוח את הדלת, את הדרך, כאילו, בלי שום התנגדות, בלי שום דבר. מה? טוב, עכשיו אתה רוצה לדבר, להתייחס למה ששמעת עכשיו? לא, אותי, אני רק התייחסות קצרה, אותי פשוט מטרידה. אני כל הזמן שואלת את עצמי את השאלה, איך זה שאף אחד, אבל אף אחד, לא מצליח לשנות תרבות ארגונית של צבא, למרות שיש כאלה שרוצים, אני מניח שיש כאלה שרוצים, לא? אין אף אחד שרוצה? בצבא לא. בצבא הם משתדלים. לא, לפי דעתי כן רוצים. אני לא יודע, אני רואה בזה איזושהי מפלצת שפשוט בולעת את לקרבה את כל מה שבא. אחרת קשה להבין את זה. זאת אומרת, למי יש אינטרס להשאיר צבא מצ'וקמק? למי יש אינטרס? א', הצבא מכחיש שהוא מצ'וקמק. הצבא טוען שהוא מצ'וקמק. טוב, אני שאלתי את השאלות, אני לא... טוב, יענו. כן, ידידיי, מי רוצה לדבר? אני רוצה להישאר. תשאל בו, אבל בו תשאל. תגיע ותשאל, בינתיים תרחיב את השאלה ותסביר למה. קדימה. צבי. קיצור ולעניין. כן. אני... סליחה, לא, זה היה... עשיתי ככה, אני... לא, בחיים לא. ששת הימים מחליטים לכבוש את רצועת עזה. אחר כך, מה שאני יודע נכון עד היום, שזהו, אז הנה, שאלה ראשונה, מי מחליט? שתיים, ידוע לי שיש התנגדויות. אני לא יודע ברגע זה מי נגד מי. שלוש, אני יודע מרחילות שברלב, שהוא למעשה הוא רמטכ"ל מלחמת ששת הימים, לא, לא, לא רסמי, אבל הוא האיש ה... לא הוא האיש ה... הוא יושב על הסוס. הוא יושב על הסוס באותו מעמד. הוא תומך בהחלטה של לכבוש את הרצועה. אז שאלתי את שלושת השאלות. אבל יש עוד שאלה, למה? כי... הייתה הזדמנות בלתי חוזרת, לפי דעתי, שבגין שכח במסע ומתן עם סעדת לבקש ממנו שיקחו את המוסד הזה חזרה. אני לא יכול להגיד היום אם זה יותר טוב או פחות טוב. הוא הציע לו, הוא דנו על זה. הייתה אצלנו מחשבה להחזיר את הזה. הרי בן גוריון כבר מלחמת השחרור לא מאפשר לפלמ"ח שיושב שם בשלושה מקומות בסיני. אני מניח שאם הוא היה מאפשר, אז כדרכם, שהם היו אנשי אחדות עבודה מאשר ארץ ישראל השלמה, הם היו גם... שימת סודן. לא, זה פרשה אחרת.
אבל זה סתם, אני לא רוצה לגלוש. אלה... כן, מיכאל. לבשתי את השכפ"ץ. כן. לא, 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 לא כך דבר. נראה 5 דקות, לא נראה. אני רוצה לגעת בשלוש נקודות. א', אני לא מומחה גדול, אבל קראתי את היומנים. יש נקודה אחת שמאוד מעניין לדעתי ביחסים בין בן גוריון ויגאל ידין. לא זוכר בדיוק את התאריכים, אבל זה ברור שזה בתקופה של הקרב במובן הגדול על דרך ירושלים, ובן גוריון מעביר את ההוראה להגנה לשלוח לחזית ירושלים מרגמה או שלוש מרגמות. זה סדר גודל של הכוח. יגאל ידין מתנגד לזה, לא יודע מאיזה טעמים, כי זה יומן של מלחמה, אם אני לא טועה, של בן גוריון, והוא מנמק את ההתנגדות שלו. אני מניח שההתנגדות היא פשוטה מאוד, לא אני, מה הוא אומר לנו מה לעשות. ההתנגדות שלו כזאת, מרגמה לא יעילה בהרים, זה הביסוס. לפי היומן, ענה לו בן גוריון, גם אני קראתי ספרים. זה מאוד מעניין, כי בעצם הוא לא יכול להגיד לו את באופן מוחלט שטויות, כי הוא בעצם לא יודע. מי הוא... ידע? אה? לא משנה. לא משנה. לא כמה שיודע. אבל יש... אני לא אמרתי שזה כלי ליופי וזה... לא אמרתי, אמרתי, המצב שגם מי שנותן את ההוראה לא בדיוק יודע, לא בדיוק בטוח במה שהוא אומר, כי הוא לא יכול להתנגד, ומי שמתנגד, מתנגד מטעמים שלו לא ברורים לגמרי, אבל לא נכונים בכל מקרה בהנמקה, זה מעניין, זה מעניין. עכשיו, אני גם... ועדת קלינבוים באמת... חשפה או דיברה על כמה דברים קשים מאוד, אמיתיים, וכידוע בן גוריון אמר פשוט. אם אתם מקבלים אותה, אני אתפטר. ואין מישהו אחר שינהל מלחמה, אז או שתפסידו את המלחמה, או שתגנזו את ה... תזרקו את ה... לא משנה. עכשיו, פרשה של, של המטרות המלחמה. זה תמיד בעיה גדולה מאוד בין הדרג, כל דרג ששם את המטרה ודרג שמבצע. נגיד, וזה דורש את איזשהו תרבות. תרבות, אני מתכוון ששני הצדדים, שני הדרגים יודעים, יודעים לפעול בממשק הזה. נגיד, זה דומה מאוד לדעתי, בצבא הגרמני הסנון, אבל טוב, מה לעשות, היה מקובל השיטה שהמפקדים נתנו את המשימות, אבל הביצוע היה על המבצעים, על כל האחריות שלהם. כמובן היה איזשהו משוב חוזר אם הוא אומר, אני לא יכול לעשות את זה, אין לי כוחות, ואז נכנסים. עכשיו, אותו דבר פחות או יותר בעיניי, אני לא קובע, אני יותר שאלה משקביעה, אותו דבר פחות או יותר בין המטרות הפוליטיות ומטרות הצבאיות. מה זה מטרה פוליטית להחזיר שלום, להחזיר שקט לדרום, לא ברור. אבל דרך הפוליטי לדעתי, לא צריך לתת לדרך הצבאי מטרה פוליטית. הוא צריך להגיד, להחזיק בראש, אני חושב שאם נגיע ל-X קילומטרים, בתוך וואי ימים זה יפתור לי את הבעיה, אני יכול לתרגם אותה להישג פוליטי, ובדרך כלל מכניסים קצת את הטעם, שיבינו מה אני מדבר, שלא יהיו מכונות, אבל להעביר לצבא מטרה פוליטית זה הזמנה לבעיות, לדעתי. כל דבר שדרך הגבוה מכניס את המטרות שלו,
וזה זה כלומר עושה בעיה גדולה מאוד לכל ההיסטוריונים שמקבלים אחר כך את, את הטקסט של הפקודה, ולא כתוב שם למה או בשביל מה, כתוב מה תעשה. זה, אבל כאן ממשק קשה מאוד, ממשק קשה מאוד בין הדרג הפוליטי ודרג הצבאי, מה עוד שבמדינה במדינה הדמוקרטית הדרג הפוליטי הוא מקרי, הוא מקרי. בוחרים באלה, בוחרים באלה, במי בוחרים? בזה שיודע להגיד יפה יותר, yes we can. זה חלק מי, כי שמים את אלה שיודעים לדבר. אוקיי, בסדר. אבל זה לא אומר שהוא מבין. עכשיו, זה נושק בדבר האחרון, זה תקן, זה, אפשר להגיד תקן, אני כתבתי תקן, אבל זה לא משנה. לא תקן במובן הכמות. אני מבין שאם צבא מכשיר, נגיד, את המגד והקמן שלו, אז יש סטנדרט. הם מוכשרים, עוברים את הקורס, מתורגלים, זה עושה ככה, זה עושה ככה, יש איזשהו סטנדרט ביחסים ביניהם. זה ברור, למה? אם אחד נהרג, נפצע, נהדר, חולה, ישלחו אחר, והגדוד יתפקד. זה מין סטטיסטיקה, זה גישה סטטיסטיקה כזאת. עכשיו, אני מסופק אם ברובת הגבוה אפשר לגשת בצורה סטטיסטית. יש שלושה אנשים, נגיד, שר, ראש ממשלה, שר ביטחון, רמטכ"ל, נגיד. יש עוגת התפקידים. עכשיו, הם מחלקים את העוגה הזאת ביניהם, לא רק, או לדעתי, בעיקר לא, אני אנטי-לגליסט, להבין, לא לפי מה שכתוב בחוק, אלא לפי היכולות שלהם. אחד יותר מבין, אחד פחות, משלימים אחד את השני. והיכולת והצורך לעבוד יחד ולחלק את העוגה הזאת, העוגה היא אפשר להגיד אובייקטיבית, זה מה שצריך לעשות. אבל לחלק את התפקידים בתוך העוגה, זה תלוי בהרכב האנושי הקונקרטי מה שיש. עכשיו, כמובן, אם לא יכולים לעשות, גרוע. אם מצב כזה ששניים טוענים לאותה פונקציה ולא מסתדרים ביניהם, נגיד סתם יחסים אישיים שלהם, זה לא יעבוד. אבל מה שאני מדגיש, שהדבר כאן הוא לא סטטיסטי, לא סטטיסטי. כל מה שלא סטטיסטי, במובן שאני הגדרתי, כן? קשה להגדיר בחוק. אתה תקבע, זה בסמכות של שר הביטחון. אבל קונקרטית, במשנה הזאת, שר ביטחון חלש. וראש ממשלה נוגס קצת מתפקידו, כי אחרי זה לא יפעל. מה תעשה? מה עדיף לך? שהחוק יהיה יקוים, והמלחמה, או להפך. נגיד שבזה זה תלוי העניין. מה שאני אומר, אני קצת נגד הגישה הלגליסטית, ובזה אני סיימתי. אבי. אני אתחיל מהאנקדוטות קודם. אז אורי הזכיר, אבל רבין, מה שאורי דיבר, ואני אשלים בכל זאת, כשאבא נפטר בשנת 81, הוא השאיר קלסרים עם הרבה מאוד פתקים זועמים של אשכול, שהיה מודיע לאבא שיחפש, אבא הפך להיות רץ תורן, מחפש את הרמטכ"ל. והרבה מאוד פתקים שזועמים של אשכול לאבא ותשובות נעלמו בסופו של דבר, לא חשוב על ידי מי, אבל נעלמו מדפי ההיסטוריה והמיתוס עלה ופרח. וכשאני מדבר, כמו שאני מדבר, כמו שאורי דיבר כרגע, אז אני לא בפייסבוק, אבל כבר עשו לי שיימינג כבר מזמן, ואמרו שאני בוגד, ואני מספר את בגלל שאני מספר את האמת ומה אבא ידע ומה אבא סיפר לי ומה ראיתי בקלסרים שלו, קאמל רבין, אז כבר היה אחד שכתב לי מאמר שלם למה אני בוגד ולמה צריך לעשות לי כמו שעושים לטובי שונאינו, מה שנקרא. אז זה אחד. שתיים, גם בתקופה שמעשה רבין היה באותו אירוע, מצב, היה מצב שאשכול הודיע למשפחה שהוא הולך לפטר את רבין. זה היה נמשך כמה ימים, והוא התכוון לפטר אותו, הוא אמר ללאה... יש כמה גרסאות. לא, ללאה, הוא הודיע, ללאה ייצגה את המשפחה, שאם
לא יהיה בן אדם מוסכם על אשכול שיבדוק או שיראה איך רבין בכלל, אם הוא קיים, כי לא, הוא נעלם. רמטכ"ל, מתיחות, אז גם עזר ויצמן אחרי זה סיפר את זה באיזשהו אירוע שלפני בחירות, סיפר את הסיפור הזה, ואז הוא חטף על הראש דרך אגב, ואז בחרו את אבא, שיהיה הנציג, שילך לראות אותו. הוא היה אפור, כחול, ירוק, אבל הוא חזר והודיע לאשכול שהוא קיים, שיחכו עוד כמה ימים, אולי השוקים והזה יעזרו לו להתאושש, וזה באמת מה שקרה, ושאר היסטוריה. זה אחד. תראו, כל ראש ממשלה, זה כמו שמיכל אמר, באמת בא עם היכולת שלו, עם האופי שלו, עם המחלות שלו דרך אגב. מדבר על גולדה, היא הייתה אישה חולה. הייתה גם, היה לה גם סרטן קטן, והיא הייתה בטיפולים ובהקרנות, וכבר שנה לפני זה יש עדויות שהיא לא ידעה בדיוק מה היא עושה, וגם תוך כדי מלחמה. אז כל אחד מהדמויות שציינו, מבן גוריון והלאה, ובגין עם אריק שרון, שאני זוכר שהייתי מגד במחנה עופר, ואמנון ליפקין היה מפקד האוגדה שלי, ולא גייסו אותנו למלחמת שלג, אז היינו יושבים בלשכה של זה, והוא היה מספר איך אריק שרון, מה, עם אמנון ליפקין? לא, אמנון ליפקין היה אז מפקד אוגדה, ב-82. היה מפקד אוגדה שלי, אני הייתי אז מגד מילואים, אוקיי? והוא היה מספר איך אריק שרון צוחק על בגין, איך הוא מודיע לכל המפקדי האוגדות אפילו שהוא עובד עליו, והוא מספר לו סיפורים ואגדות, ולכן כנראה גם בגין בסופו של דבר הסתגר. אבל באמת, כל אחד מזה, זה דורש מחקר בנפרד ואינטראקציות בין אולמרט, פרץ, דן חלוץ, שכולם קראו על הצבא, לפי דעתי, רק בעיתונות. לא ידעו, לא הבינו בכלל שום דבר, לא ידעו להגדיר מטרות, לא הבינו בשום נושא. אני, מה שאתה שאלת, לפי דעתי, ביבי, בכוונה, ואני השתתפתי באותו אירוע של שנפגשנו עם ביבי, מאז התובנה שלי עד היום הזה שביבי לא רוצה לשפר את הצבא, זה לא מהאינטרס שלו. האינטרס שלו זה לשרוד, אני חושב שכולם, זה ברור להם, גם אחרי הבחירות וגם מה שקורה ביום יום, המטרה שלו זה לשרוד כמה שיותר. בכלל, לשלוט במדינת ישראל זה ביזנס, ואני, אם הייתי אומר את זה לפני שבועיים או חודש, חודשיים, אז אולי היו עוד מסתכלים, אבל לאט לאט נחשפים השיטות שראשי המדינה מזרימים את כספי המדינה לכל מיני מקומות בעולם, ולפי דעתי זה לא הפסיק וזה ממשיך, והעיקר זה הביזנס. המדינה היא פחות חשובה, השיפור של הצבא הוא פחות חשוב, וצוק איתן, למשל, ואני עובר למטרות, לא היו מטרות באמת בצוק איתן, המטרות נבנו באינטראקציה. מה זאת אומרת? בא יום אחד כנראה, מה שאנחנו יודעים, בא כנראה ראש הממשלה או שרים או הקבינט המדיני צבאי, ואמר, אוקיי, תכבשו את עזה. אז עשו להם מצגת שדלפה לחמאס, שאם יכבשו, ינסו לכבוש את עזה, אז יהיו אלפי הרוגים פה, אצלנו, ולא יודע מה אצלם. זאת אומרת, הייתה אינטראקציה. בוא נראה, בוא ניתן לכם, בוא נציע לכם עכשיו מטרה, ותגידו מה אתם אומרים על המטרה, ואז המטרה נמחקה. עכשיו, תלכו למלחמת יום כיפורים, הייתה מטרה, הייתה, אז הגדור את זה כקו הגנה. זאת אומרת, המטרה הייתה בהגדרת הדרג הפוליטי, ששום חייל, אף שעל, שום מטר מרובע של מהתעלה לא ייפול בידי המצרים. זאת הייתה מטרה שכמובן, אם אחרי זה בודקים את מטרות המלחמה, נכשלנו. שלא גדרה אז, שגדרה במהלך מלחמת. בסדר, אוקיי, אבל היא הייתה, היא נרשמה אז והיא נשארה. מטרות המלחמה הוגדרו כשנה לפני המלחמה. בסדר. והן עוד יותר חמורות. בסדר, אז אני אומר, אני ישבתי... עוד יותר לא השיגו אותם. בסדר, אבל אני אומר, הגדירו מטרות ונכשלו. לאט לאט המנהיגים למדו שלהגדיר מטרה זה מסוכן. אולמרט שהיה, בוא נאמר, טירון פוליטי, הלך והגדיר מטרות להחזיר את החטופים, כל מיני מטרות. בסדר, אבל לא משנה, הוא לקח את משהו והקריא, אוקיי?
זה אתה אמרת, זה הפך להיות המטרות שלו. אבל הוא אימץ מטרות שאסור היה לו פוליטית, מה שנקרא, להגדיר, כי יכול להיות שהוא ייקשל. ביבי לא מגדיר שום מטרות, הוא לא רוצה שום מטרות. לנו אז הוא אמר שאנחנו הצענו לו שהוא יהפוך להיות זה, כי הצבא לא יקדם את עצמו, הצבא תמיד ידאג לעצמו, הצבא הוא גם מקובע, הוא לא הולך לפיתוחים ואפילו לא בטול, לחדשנות. אז שיהיה גוף אזרחי שישלוט ויטפל בצבא בכל מיני תחומים. ביבי אמר לא, פוליטית לא. פוליטית זה לא, זה לא יקרה. הוא אמר, גם אם יהיה ראש ממשלה, לא תוכל. נכון. פוליטית אבל, פוליטית. התכוון שהוא גם לא רוצה. ואנחנו רואים שהוא לא רוצה, כי ההתערבות שלו היותר עמוקה בצבא, תגרור אותו בסופו של דבר, אם תקרה איזו תקלה, לזה שהוא ישלם את המחיר. אז מה היום נוח לו שאין שום הגדרות לתפקיד ראש הממשלה, ואם יקרה משהו, אז מקסימום הרמטכ"ל ישלם על זה, ואולי שר הביטחון ישלם על זה, וזה בסדר, מבחינתו זה בסדר. אז לא רואה בזה ישועה, במה שקורה היום במדינה, ואני לא רואה מי מציל את המדינה, ואני לא רואה גם בעתיד, דרך אגב, גם בדמויות הפוליטיות האחרות, איפה שלא תיגע בכל מי שאתה רוצה, בכל השמות שמכל הכיוונים, אם זה בנט ואם זה בוז'י ואם זה זה, כשהם יגיעו לתפקיד ראש ממשלה, הם יתנהגו בדיוק אותו הדבר. כן, אפשר להגיד כמה דברים? סין, אפשר להגיד כמה דברים? שאתה פה ולא אומר, אבל בחייך. אם תגיד, אחר כך אל תבוא ותגיד, יש לי עוד משהו. כל מה שיש לך תגיד במכה. כבר שכחתי מה רציתי להגיד. אמרת לי שבחרו את משה דיין לשר הביטחון. איך זה נוצר? מי השפיע? שפירא. מי? משה חיים שפירא היה ראש המפלגה הדתית. הוא קרא לבגין. ובגין בשבילו כל גנרל צבאי היה מה שהוא עשה, ושכנע אותו שצריך לבחור בדיין. הוא הכיר את דיין טוב, שהוא יותר יונה מנץ, לכן הוא ידע שכדאי שהוא יהיה הרמטכ"ל ולא אלון. שר ביטחון ולא אלון. אז בגין הסכים איתו, ואז שניהם באו לאשכול. ושכנעו אותו שצריך את דיין ולא את אלון. זו הייתה טעות שלו. אני זוכר שהיה לי בהרצליה איזה קרוב שהיה מנערי בן גוריון. הוא היה גם אחר כך עורך דבר. עורך דבר הוא היה אחר כך. אז הוא קרא לי, היה פגישה של אשכול עם כמה מהאנשים המקורבים אליו מהמפלגה. ואז אני שומע, הם אומרים לו, אתה לא יכול איתו עם דיין קצת ללכת לקראתו, להיות טוב, אתם כל הזמן בחיכוכים. הוא אומר להם, אתם לא מתארים לכם עד כמה אני עושה את הכל בשביל שהוא ירגיש שהוא הקובע, והוא עושה, והוא תמיד, או שהוא מתנהג עליי כמו אבו ג'ילדה, או כמו מוסה. איך שלא יהיה, הוא הרבר, תמיד. וזהו זה. אז ככה הוא התנהג אליו, וזה מה שהיה. אני זוכר כאן, הזכירו כאן את אריק שרון. אז היה לי מכר בהרצליה, שהיה לי שם גינה, באתי לחופש אחרי המלחמה, הלכתי לראות מה זה, אומר לי יוסי, בוא נקפוץ להרצליה, לרופקה, אני צריך לקחת איזה מרסס. טוב, באנו, אז אני רואה את זה, ואריק שואל אותו, מי זה השכן שלך? הוא אומר, זה ההורים של אריק שרון. אריק שרון אז עסק בליכוד הליכוד. אז מוטקה אומר לו ביידיש, רופקה, אוסטנישט נחת פינדיין סוכנזין, מבין השכן שלך. אז ככה רופקה ככה מסתכל עלינו באלכסון, מחייך ואומר, הרזך מרצי. תשמעו אותי, הרזך מרצי, תשמעו אותי. ארזי אופה שן מדרק, הוא יאביס אותם עם זבל, נשמית לפלף, נשמית גופה לך, נשמית לא פוטס, נורמית וגונן. הוא יאכיל אותם זבל, לא עם כפיות, לא עם מזלגות, לא עם מתים, רק בקרונות. וזה היה, ככה זה היה. כשבגין דיבר איתו, הוא שלח אותו גם, אז עשו את האיחוד של המפלגה
ליברלית עם גחל, המפלגה הליברלית עם חירות, אז ראש המפלגה הליברלית היה זה שיש לו משקפיים. ארליך, כן. אז אמר, לך לארליך, דבר איתו קצת עושה. הוא היה אצל ארליך, אז בגין שאל את ארליך, נו, איך התרשמת ממנו? הוא אומר, אני ראיתי שלאריק שרון יש שלושה דברים שחשובים לו. אחד זה הקרקע למטה, השמיים זה למעלה, ובאמצע אריק שרון. חוץ מזה, שום דבר לא עושה. אז ככה זה עובד טוב. אני זוכר אותו עוד. אז זהו, אני לא יפה. כן, מי עוד? בבקשה. אני יכול לתרום לדיון רק איזה שהם צדדים, צדדיים מהדיון. א', השאלה שלך לגבי כיבוש רצועת עזה. לא, אני בתקופה הייתי חייל זוטר, אבל ערב מלחמת ששת הימים, זה היה בשבת, ובתור אדם דתי זה נחרט בזיכרוני, קיבלתי הוראה לחלל את השבת ולהכין פסיפס, שזה למעשה תצ"א מחובר עם פענוח, לצורך כיבוש רצועת עזה. לכן אני מניח שיש מקום במטכ"ל לפני מלחמת ששת הימים, מישהו חשב שזה חשוב להכין את הדבר הזה. יש שאלה צדדית, איך זה שפיקוד נמצא ליד הרצועה וזה כל כך קרוב, לא היה לו פסיפס לפני זה? זו שאלה שמן הראוי לדון בה, אבל זה לא הנושא של הדיון היום. יש שאלה יותר חמורה, אותו פסיפס שאני באמת ערכתי וחיללתי את השבת והכנתי אותו, הוא לא הגיע בסוף ללוחמים ונשאר איזשהו בדרך, אבל גם זה לא הנושא הדיון, ובזה אני סוגר את הפינה הזאת של... אבל במטכ"ל היה מישהו שחשב שמן הראוי לכבוש את רצועת עזה, לפחות להתכונן אליה מבחינה מודיעינית. זה הדבר כזה שזה פועל יוצא מהעשייה שלי. עכשיו לגבי הנושא היותר מרכזי, שזה היעדר דרג מדיני שמורה לצבא מהם המטרות האסטרטגיות של מלחמה. אני רוב שנותיי בצבא עסקתי בייצור ושיווק מטרות אסטרטגיות. זה המקצוע שלי. מטרות אסטרטגיות. מטרות אסטרטגיות זה לכבוש, להרוג את המושל, להרוג את הצבא, לפוצץ את התחמושת שלו, להרוס את הנשק שלו, לטפל בסחרים שלו, לטפל בקשרים שלו, לטפל מי שאם פעם איזשהו טייס עלה על מטוס וקיבל מטרה לתקוף כמו את הכור בעיראק, מי שהכין את הדף המטרה זה הגוף שאני שירתתי בו. וזה למעט מטרות חיל הים, שלחיל הים יש להם מודיעין משלהם, ומטרות ספציפיות של חיל האוויר, שזה לחיל האוויר יש מודיעין שעושה מודיעין לשדות תעופה לבסיסי טילים. כל יתר המטרות במזרח התיכון, שמניינה בערך כ-20,000, מי שכאילו אחראי על הבנק הזה וניהולו והניהור האבק מעליו ותיעדוף של המטרות וסידור שלהם, זה הגוף שאני שירתתי בו. והנושא הזה של היעדר הכוונה מדינית, מה רוצים מהצבא, זה מחייב אותנו, היצרנים, להכין מגוון עצום של מטרות, מה שלא יודעים מה שרוצים. צריך לחשוב, אולי ירצו את זה, ואולי ירצו למוטט את השלטון. אז אם רוצים למוטט את השלטון, אז אולי נפגע בפרלמנט, אבל הפרלמנט הוא לא חשוב, אז צריך להתייעץ עם זה, אז אולי נהרוג את המנהיג. אם ככה, אם רוצים להרוג את המנהיג, אז איפה נמצא המנהיג? איפה הבונקר שלו, איפה הבית שלו, איפה הבית של הפילגש שלו, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ובנושא הזה, בבקשה. כן. היעדר מטרות אסטרטגיות. אנחנו, א', היה לנו בנק שהכין את הכל, אבל כשלימים, הוקם איזשהו צוות באגם מבצעים שאני הייתי מפקדו בפועל. במשך כמה שנים טובות, זה היה בעיקר כשהייתי איש מילואים. הייתי מפקד הצוות, אני לא זוכר בדיוק, אבל בערך בין 83 פלוס מינוס 1990. זה צוות באגם מבצעים שבעת מלחמה אמור להיות מין... זה נקרא זירת המטרות. זה נקרא זירת המטרות באגם מבצעים, זה גוף אגמי שאנחנו היינו הקמנים שלו. שאם נרצה לעשות כך וכך, יהיה ישר מוכן וכן הלאה. עכשיו, מן הראוי כמובן שהדרג המדיני יגדיר לנו ויאמר לנו, רבותיי, אנחנו חושב לנו לפגוע בצמרת הצבא הפלוני, לא יודע, העיראקי, הסורי,
תביאו מטרות, איך עושים לכך שהצמרת, לא יודע אם תהרס, אבל תיפגע בצורה משמעותית. לא רק במלחמות כמובן, מעולם לא שמעתי אי פעם שהדרג המדיני מגדיר מן הגדרות כאלה, אבל גם בתרגילים שלכאורה זה כמה, אכפת לך לשחק, ממני אף אחד היה, זה הכל ניירות. גם במלחמות אף אחד לא הגדירו. עכשיו, איך פתרנו את זה? פתרנו את זה באמצעות יהודי שמן הראוי להזכיר את הורחה עמנו כיום, אבל הוא היה חבר הצוות הזה, וסגן אלוף סניה משה, מי שמכיר אותו, מי שלוחם לשעבר עתיר תהילה, אבל הוא היה, אני שירתתי, בתחילת הצוות אני הייתי שותף בצוות, רק אחר כך מוניתי להיות מפקדו. והפתרון היה פשוט מאוד, אנחנו הכנו מתארים, כלומר דפאות למצבים אפשריים שמנהיגים יחליטו. כלומר, אם יחליטו שחשוב להרוס את הדרג המדיני, אז בואו נכין את המטרות שפוגעות לדעתנו, שפגיעה בהם תעזור לשבש את הדרג המדיני, שזה הבונקרים שלהם, מרכזי הקשר שלהם וכן הלאה. אם נחליט שחשוב לפגוע בלוגיסטיקה של כוחות המשלוח, אז מה עושים? זה הקשרים והצירים וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, הכנו מתארים אפשריים לדפאות אפשריות, ככה איכשהו ניסינו להתמודד עם הבעיה, מה עושים ממטרה עם מלחמה שאין בה הגדרה של המטרות שלה. כלומר, אם המנהיג יחליט באותו רגע שהוא רוצה בכל זאת לעשות X, יהיה לנו לפחות תשובה חלקית מן המוכן. זה הפתרון שנעשה. מה נעשה אחר שחרורי, אינני יודע. רגע, עכשיו חברים, מה אתם יודעים? בבקשה? צין, מהר. ידעתי שזה מה ש... מהר. אבל אל תשאל שאלות, תגיד מהר. מאיר עמית סיפר לנו במלאם אחד, לפני ששת הימים, אחרי שבחרו את משה דיין, דיין לא ידע אם להתחיל ממלחמה או לא, האמריקאים אמרו, אל תעיזו לראות כדור אחד על המצרים. מאיר עמית הכיר טוב את סגן המפקד של ה-CIA, והוא סידר פגישה, טס לארצות הברית, הסגן המפקד סידר לו פגישה עם כל מערכת הביטחון, עבר את כולם ביום וחצי, חזר חזרה להגיד לו תודה רבה, ואמר לו לסגן הזה, תשמע, כולם, כולל שר הביטחון שלכם, אמרו לי לא להעיז לראות אפילו כדור אחד על המצרים. אז אומר לו שם סגן ה-CIA, תשמע, אני מכיר את כולם כאת כף ידי. בכל מה שאמור לך, אין להם הבנה אפילו לא במילה אחת. אין לך מה לשמוע אותם. תשמע לי, לחצו אתכם לקיר, אין לכם ברירה. אתם חייבים לצאת להילחם. אבל דבר אחד אתם צריכים לזכור, אתם מוכרחים גם לנצח. אם אתם לא מנצחים, אתם מנצחים, כולם יהיו איתכם בארצות הברית, לא יודע, הוא ייתן לי ביתה. הוא אומר לו, אתה צודק. אמרתי, תרשום, כתב לו את המכתב, באתי, נתתי לטל, טל קורא את זה, 5 דקות נתן כמה ברכות, ואחר כך טלטל למחלקת המפות ברחוב לינקולן כאן בתל אביב, וצרח, וזה, בדיוק ביום שהתחלנו להיכנס, הגיעו 50 סטים. אבל אותי שלחו קודם להיות תצפיתן, על יד קרם שלום. אז הוא נותן לי את הג'יפ, אבל אין מכשיר קשר. ישלחו לך. אני, איפה אני נכנס שם? הוא אומר, תיקח את המאז, הוא יראה לך, יש דרך שם לאיזו עמדה של תצפית כזאת. בסדר, באתי לקרם שלום, אני נכנס, שם היו איזה צוות של חברי המשק. פשיסטים, אסור להם להיכנס למשק, תחכה על יד השער, אל תיכנס אלינו. אמרתי, מה, אני פשיסט? כן, אתם פשיסטים. אז... נו, טוב, אז יצאתי על יד השער, המאז בא אליי, שאלתי אותו, איפה אני נכנס שם לעמדה הזאת? שנים כבר לא היו שם, מי יודע איפה זה, איך זה. תסתכל, אולי תראה איזה שביל בגדר או משהו. היה לי דוקרן, ראיתי באיזה מקום שזה נראה ככה, דקרתי והנהג הלך אחריי, דקרנו, סידרנו קצת עם עטים את העמדה וכיסינו, ולא שלחו לנו את המכשיר קשר, אבל היה שם מכשיר טלפון בשער רגיל. היה לי קצת מטבעות, אז... חייקתי 4-5 פעמים, בעיקר היה מעניין אותם הכוח השריון של שזלי שבא, זה מה שעניין את כולם. אבל אני לא, שזלי... הוא אחר כך ירד, אבל בהתחלה הוא בא מול אל הריש, אחר כך הם רצו לדעת את זה בדיוק. טוב,
אני לא ראיתי שום דבר. אני רואה ביום שני בשבע ורבע, את האורגנים, את הרביעיות, נוסעות עוברות את הגבול. אני רץ מהר, מצלצל, אומרים לי, כן, המלחמה התחילה, תחזור, תחזור מהר. בסוף התברר לי, אני הייתי התצפיתן האחרי של כל העובדה המפוארת הזו. אז ככה מנהלים מלחמה. כן, טוב. אז לפני שאמיר ואביתר, או קודם אביתר, אחר כך אמיר, הוא היה מכובד, אז זכות המילה האחרונה, לי יש שתי הערות. הערה ראשונה בעצם קשורה לאלי דקל, סגן אלוף. עכשיו, מה אלי דקל שאל? מה קרה עם עזה? איך עזה? מה עזה? וזה באמת מפליא אותי. מפליא אותי השאלה, אבל היא מלמדת אותי שכנראה באמת לא יודעים את מה שהיה. על יצחק רבין, שמעת? טוב. יצחק רבין ב-22 לחודש כבר היה בבהלה גדולה, כי המצרים סגרו את מצרי טיראן, ואז הוא הלך, אמיר אמר לבן גוריון, אבל הוא גם הלך לדיין. הוא הלך לשניים. הוא הלך לבן גוריון והלך לדיין. בן גוריון אמר לו, אל תלכו למלחמה ותתכונן, תערכו, ובסוף, אחרי חודש, חודשיים, שלושה, לא חשוב, הוא זכר מה שהיה ב-60, אתם תיסוגו והם ייסוגו, ויכול להיות דרך אגב שהוא צדק בן גוריון. אבל המעניין הוא השיחה עם דיין. והשיחה עם דיין, דיין מספר על זה בספרו. מה אומר דיין? שבא אליו רבין ואמר לו, כך וכך המצרים עשו. אז אומר לו דיין, נו, ומה אתם מתכוונים לעשות? עכשיו, אלי, תקשיב טוב. לכבוש את רצועת עזה. עכשיו, אתה יודע, זה לא מישהו במתכל, זה ההוא עם ההלם קרב. עכשיו, ובגלל זה, אז אומר לו דיין, ומה יצא לכם אם תכבשו את רצועת עזה? אז הוא אומר, לא נחזיר את הרצועה עד שלא יפתחו את מצרי טיראן. אז דיין אומר לו, הם ישמחו שתיקחו את הרצועה. זאת אומרת, במילים אחרות, הכוכב הגדול רבין, שהיה אפילו כאילו גם מבינים שר ביטחון, אמנם היה שר רכש שנקרא אשכול יעניה, כמו ששמעתם פה, זה שר הביטחון הכי טוב שהיה עד היום, הוא אחד הטובים, אם כי לא הבין שום דבר. כמו שגם כולם ראו, אלא הוא ארגן אצל האמריקאים פה והאמריקאים שם, סיפר לג'ונסון בדיחות, בסדר, שיהיה בריא. לא צריך בשביל זה את ראש ממשלה. אבל רבין, התוכנית הגדולה שלו זה לקחת את רצועת עזה. אם כבר אמרנו על רבין ורצועת עזה, עוד משפט אחד על רבין. יש איזו דעה, מה פתאום התחילה כל המתיחות הזאת? למה התחילה כל המתיחות? אז כמובן, איך זה נקרא? יש דבר כזה שנקרא משהו עירוני. איך זה נקרא שם? קו עירוני. מה? קו עירוני. לא, לא קו עירוני. אגדות עירוניות, אבל יש לזה ביטוי. אגדות אורבניות. אגדות אורבניות. יש אגדה אורבנית שאומרת ככה. הרוסים באו ואמרו למצרים שהישראלים הולכים לכבוש את עזה, ואז הישראלים באו למצרים ואמרו למצרים, תיכנסו לסיני וזה יפחיד את הישראלים וימנע את כיבוש סוריה. ומה פתאום? מי הלך לכבוש את סוריה? שום דבר לא היה, אף אחד לא התקרב לסוריה. חבר'ה, אני חושב שפעם באחת הסדנאות אמרתי את זה, אבל לא מזיק להגיד פעם שנייה, כי יש פה כאלה שגם לא היו, לרבות אמיר. בישיבות המטה הכללי, באותה תקופה, שבין היתר היה מדי פעם התמודדות ארטילרית ואחרת עם הסורים, רבין הציע לתקוף את סוריה ולהקות את סוריה, והיה דיבור ממשי לעשות פעולה גדולה נגד סוריה. עכשיו נשאלת השאלה, מה פתאום הרוסים כל כך השתגעו מזה? וחברים, יש תשובה אחת רק. מתוך המטה הכללי היה מישהו שדיווח לרוסים. ואז הרוסים הגיעו למסקנה שהישראל, אם הרמטכ"ל אומר את זה, ואפילו אמר את זה פעם בישיבת ממשלה, אז אם הרמטכ"ל אומר את זה, הסימן שמתכוונים, ואז התחיל כל התהליך. אבל הדבר העיקרי שאני רוצה להגיד, סליחה? לא, שר הראל. שר הראל נשלח על אשכול לדווח לרוסים על הכוונות האסטרטגיות הישראליות. טוב, בכל מקרה, הדבר העיקרי שאני רוצה להתייחס אליו לגבי מה שאומר אביתר, דיברנו על זה הרבה והכל, אבל לגבי אמיר,
העניין הזה של היחס בין הדרג המדיני לדרג הצבאי, אמנם אמיר קודם כל קצת לעג לי, שהנה הוא מלמד באוניברסיטה העברית ואני רק במכללת צפת, אבל אמיר זרקו אותי משם, אני לא מלמד, אני לימדתי קצת וגירשו אותי, ומכל מקום שלימדתי גירשו. אז זה בסדר. חכה, אלא קצת, אמרתי, מה בכללת צפת אמרת? קצת, עם אלמנט אירוני. תשמעו, העניין הוא שהדרג המדיני לפני הקמת המדינה לא היה לו מושג בענייני צבא, זה אני מצטט את אביתר, אבל אני מוסיף לזה, הוא גם לא התעניין בזה. זאת אומרת, הדעה הכללית הייתה לפני הקמת המדינה, או אם נתחיל אחורה בכלל, מאז שפרקו את השומר, אנשי השומר באמת התעניינו בדברים, והם אפילו שלחו אנשים לצרפת ולרוסיה וללמוד חיל אוויר ודברים כאלה. אבל מהרגע שאליהו גולום פרק את השומר, הדעה הכללית הייתה שמלחמה לא תהיה, שכל הערבים ירימו את הראש, הבריטים יורידו להם. אותנו זה לא מעניין, חבל בזבז זמן, לא בשביל זה באנו לפה. באנו לפה לבנות, להקים חברה חדשה ואדם חדש וכיוצא באלה, והם לא התעסקו בנושאים האלה. ואם אתם מסתכלים למשל מי פיקד על ההגנה ומי קיבל את ההחלטות בהגנה, אז בהתחלה היה יוסף הכט אחד, ואחר כך היה עוד מישהו, ובסוף היה שלישי, והעיקר, חברים, העיקר, למה לי לספר לכם את כל סיפורי ההגנה? בין 46 לבין 47 לא היה רמטכ"ל ההגנה ולא היה ראש המפקדה הארצית, שזה בעצם כאילו שר ביטחון מה שגלילי. ולמה לא היה? וזה נכנס עניין נוסף, כי ראש המפקדה הארצית בתקופה של 45, אמצע 46, היה סוכן סובייטי, זאת אומרת משה סנה. ומשה סנה העניין שלו היה לא להקים את המדינה אלא לגרש מפה את הבריטים. זאת אומרת, לא העניין שלו, העניין של מפעיליו, זאת אומרת של הסובייטים. ואז משה סנה רצה שימשיך תנועת המרי, זאת אומרת ההגנה, אצל ולך יחד. אבל כיוון שבן גורון החליט להפסיק, וזה כבר, למה החליט להפסיק, זה לא נוגע לעניין, סנה התפטר. אבל לא רק סנה התפטר, התפטר גם יצחק שדה. ויצחק שדה היה רמטכ"ל בפועל, לא רמטכ"ל רשמי, כי הרשמי היה ממלא מקום. ואז יצא מצב שלקראת הקמת המדינה, ותראו, בן גוריון אפשר להאשים אותו בהרבה דברים, אבל היה אינטליגנטי. ובהחלט היה אדם חכם, ועשה הרבה דברים, ובן גוריון כבר ב-45, אולי ב-44, כבר התחיל לדבר, הולכת להסתיים המלחמה, ותקום מדינה, והערבים יתקיפו, ועשה גם כל מיני דברים, כמו אשכול, בעיקר ברכש. נסע לארצות הברית, נפגש עם כל מיני עשירים, קנה 12 בתי חרושת, הזמין לשם את חיים סלווין, איזה קבוצה של השומר הצעיר בניו יורק, פרקו את זה ל-36,000 חתיכות, שלחו ארצה. ומה זה קרה בארץ? נשאר בנמלים, בתוך המחסנים, ולא נתנו את הכסף כדי לשחרר את זה. זאת אומרת, קודם כל בפועל, בן גוריון בהחלט, נקרא לזה, הבין אינטלקטואלית שהולכת להיות מלחמה, לא הבין מה לעשות חוץ מדבר אחד. כל הזמן בדיונים, אתה אמיר קרא, אז בסדר, הוא יודע, טנקים יש, מטוסים יש, צריך לקנות מטוסים, צריך פה, צריך שם. אבל אוקיי, חוץ מהדיבורים האלה, ואני יודע, זה שכאילו רכשו בתי חרושת, אבל מעבר לזה הוא לא התעסק עם זה. ובן גוריון רק התחיל להתעסק בענייני המלחמה במרץ 47. עד מרץ 47 הוא אפילו היה בלונדון וניסה לשכנע את הבריטים שימשיכו את המנדט, אבל בתנאים שיתנו יותר עלייה, לקנות קרקעות וכיוצא באלה, אבל שימשיך המנדט. ואפילו אמר להם, נהיה בני ברית שלכם, ניתן לכם בסיסים וכיוצא באלה. זאת אומרת, כל זה אני בא רק כדי לבסס את טענתי ולומר לכם, שהחברה האלה, כמו שבן גוריון אמר, גם אני קורא ספרים נע באוזן. בן גוריון לא קרא ספרים. אני לא אומר שהוא לא אדם שקרא, ודאי שהוא קרא. על בודה, על אפלטון, על דברים כאלה. בנושאים הצבאיים לא קרא ולא התעניין עד מרץ 47. במרץ 47
התחיל הסמינר שלו, ואז באמת הוא קרא, הוא דיבר, הוא הכל, אבל חבר'ה, יהודי בן 61, שבמשך שיחות עם אנשים, לסקוב ואלון וכיוצא באלה, לא יכול ללמוד את הנושא הצבאי טוב טוב. למשל, בניגוד לא, אם רק לתת דוגמה, שאביתר נתן בטעות, אבל אני במקרה הזה לא אתאה, נפוליון למד בבית ספר תיכון צבאי, וכשהחבר'ה הלכו לצייד אז הוא קרא ספרים, והוא קרא את כל הספרות שאז הייתה, ואחר כך, אחרי שהוא כבר ישב לו שם איפה שהוא ישב, וכתב זיכרונות, הוא כתב, ניהלתי 64 מערכות, 62 מהם, קראתי אצל אחרים, זאת אומרת יוליוס קיסר ופרידריך הגדול ואחרים. זאת אומרת, המצב הוא כזה. התרבות היא שהצבא לא מעניין אותנו. כי אם אנחנו מתעניין בצבא, אנחנו מיליטריסטים, אנחנו נאצים, אנחנו פשיסטים וכיוצא באלה. להתעניין בצבא זה טעם רע. צריך להתעניין בעגבניות, בלמפונים, בלייבש ביצות וכיוצא באלה. עכשיו, נכון, בצדק, הם מינו אנשים. את מי מינו? את אותם אנשים כרוחם, שגם הם לא התעניינו בנושא הזה. ואז אני הייתי מסכם ואומר ככה, שהתרבות הזאת של להתעניין בצבא זה טעם לפגם בכלל. זה טעם, זה לא חשוב בכלל. זה לא מעניין בכלל. זה אפילו סימן זה הנאצים האלה. מי זה הנאצים האלה? זה לא הגרמנים, זה האצל. הרי בן גוריון כינה את ז'בוטינסקי נאצי אפילו, או פשיסטי, אני כבר לא זוכר, אחר רצח או לא זרוב. בכל אופן, אנחנו בזה לא נתעניין. עכשיו, מה קורה? אני חוזר עוד פעם לקשר שבין צבא לבין הדרג הצבאי לדרג המדיני. הדרג המדיני של לא מאלה שהיו פעם אנשי צבא, רק דרג מדיני בלי צבא, אין להם מושג מהחיים שלהם. לאף אחד מהם אין מושג, אין הבנה, אין כלום, חוץ מה שכתוב בידיעות אחרונות או מעריב ורטוריקה קצת. מה קורה עם הדרג הצבאי? הדרג הצבאי, בהחלט יש להם ניסיון. והניסיון, כן, כמה צריך טנקים, כמה פגזים, אני יודע, ארטילריה, מטוסים, צניחות, דברים כאלה. אלה שעשו את זה בוודאי זוכרים. עד שהם נעשים, אני יודע, סנילים. אבל כשהם סנילים כבר אף אחד לא מתייעץ איתם, אבל הם בהחלט, יש להם זיכרון ויש להם ניסיון. אבל כשאנחנו מדברים על הבעיות, מה שלידל הרט קרא, האסטרטגיה רבתי, המקרו-אסטרטגיות, הניסיון לא עוזר להם. להפך, אפילו מפריע להם, כי הניסיון שלהם הוא ממלחמה הקודמת. ואם אתה הולך למלחמה הקודמת, מה עוזר לך הניסיון? והדוגמה הכי טובה, חברים, שכמה מכם חוו אותה, ומההערות ששמעתי מאמיר, אז גם אתה אולי חווית את זה. הם את מלחמת יום הכיפורים ניהלו לפי ששת הימים, ולפי ששת הימים התברר שזה דבר, שצריך להכניס אותם לבית סוהר. אם היינו ברית המועצות, אז סטלין היה מוציא את כולם להורג. הם עשו, אפשר להגיד, תנוח בשבע שגיאות. ואם זה לא היה אסון כל כך, אם זה, למה בכל זאת ששת הימים לא הייתה אסון? מסיבה פשוטה, כי היו כמה כאלה חדשים, ממ"מים, מ"פים, שהתגייסו אחרי מלחמת יום הכיפורים, או כמה אנשי מילואים אינטליגנטים, שהם פשוט בדרג הטקטי הנמוך הפכו את הקרע על פיה. אבל אם אתם מדברים על איך הצבא נערך ברמה של הרמטכ"ל, ברמה של אלופי הפיקוד, ברמה של, אני יודע, גולדה מאיר וכל החבר'ה האלה, הדרג הזה, בדרג הזה, כל מה שהם עשו היה רע. עכשיו אתה שואל את עצמך, למה זה? והתשובה היא, כמו שהאדמור הגדול, אני כל פעם חוזר, האדמור הגדול, דוקטור מיכאל ברונשטיין, לימד אותי, אני מודה, אני מביא דברים בשם אמרם, לא הכל אני ממציא, שהבעיה העיקרית היא בעיה תרבותית. וכשאין תרבות ביטחון, כשלא מדברים על ביטחון, כשלא לומדים ביטחון, וכל מה שמסתפקים זה מדי פעם ביד דבנקין, פעם בחודש בין שעה 9:30 ל-12, באים אנשי הצבא לשעבר הבכירים ומספרים שקרים ואגדות, תף פי בני מייקלסון,
וכל הדברים שאומרים, אין לזה שום ערך בכלל. וחלק מהם מלמדים באוניברסיטאות, הנה למשל, מייקלסון וחבריו, פחות או יותר באריאל שם מנהלים, אני לא יודע מה. אז ברור, כן, יש להם איזה אגף באריאל, פעם היו באוניברסיטת תל אביב, עכשיו הם באריאל. זה מתפשט, וזה נעשה יותר מעניין, וגם מספרים אגדות וסיפורים. ברור שבמקרה הזה, אמיר, עם כל, כל השאלה הזאת, החוקית, אם יש חוק, זה אני שוב חוזר למיכאל, אם יש חוק ביטחון או חוק צבא או דברים כאלה, אין לזה משמעות בכלל. מי עושה את החוקים האלה? אני יודע, אהרון ברק וחבריו, אני יודע, מישהו, איזה עורכי דין יקבעו את זה. הבעיה העיקרית, חברים, היא שאלה שמקבלים את ההחלטות יבינו את הוויית הצבא והמלחמה. כמובן, גם את האירועים, גם את הפרטים, אבל בעיקר, אם אפשר לומר, את ההיבטים המופשטים, האינטלקטואליים של המלחמה. שאלה שכתבו את ספר התנ"ך לפחות, חשבו על צבא וחשבו על מלחמה, וחשבו לא ברמה הטקטית הנמוכה, גם זה לפעמים יש, בעיקר ברמה האסטרטגית. ברמה האסטרטגית, חברים, בשלושת הפרקים האלה שאני הולך לדבר, זה מצד אחד, בשביל להילחם צריך שתהיה צדקת הדרך. ובשביל שתהיה צדקת הדרך צריך מוטיבציה, ופחות או יותר 12 המרגלים הורידו את המוטיבציה, ובאמת פחדו כולם, פחדו. דבר שני, שבהחלט חשוב, שמקבלי ההחלטות, במקרה הזה משה רבינו, הם פשוט צריכים להבין את העניין. והם צריכים להבין, בין היתר, אתה מדבר על מטרות? כתוב שם המטרות. מה המטרות? אני, משה אומר, אבל בשם אלוהים, את אלה ואלה תתקוף, כי זה שייך לנו. אבל בשום אופן, אל תתקוף את בני אמון, למשל. למה תתקוף את בני אמון? כי אלוהים נתן להם את זה, כי הם, אני יודע, בני לוט. אני כבר לא זוכר את הפרטים המדויקים. זאת אומרת, בין היתר אתה רואה שם שאנשים חשבו על הדברים. זאת אומרת, לפחות אלה שכתבו, אם באמת זה היה או לא היה, אני אישית לא מאמין, אבל זה לא משנה. חשוב הוא מה כתוב, לא מה היה, כי זה גם אי אפשר להוכיח. אז אצלנו הבעיה היא שלא מדברים על זה, לא עושים. וכמעט הייתי אומר, אמיר, תתקן אותי אם אני טועה, שהמקום היחיד במדינת ישראל שמטפלים בזה, זה פה בחדר הזה, פעם בחודש 10 אנשים, בין 10 ל-20 איש, באים יותר כשיש יותר פלפל, כשיש איזה מין צבא וביטחון, זה את רוב האנשים לא מעניין. אביתר בן צדף. אפשר רגע להעיר? כן. אני קלטתי את דובי כתמר, אני חושב שזה מתייחס... כן. דובי כתמר יש לו, הוא ראה את הדברים האלה, הוא מתייחס למה שאתה אומר. אולי פה, תבוא לפה. כי אנחנו מצלמים, אז שיצלמו גם אותך. אמרה שאני חושב שהיא מעניינת מפי בן אדם שאני חושב שהוא אינטליגנטי. ככה אני חושב. הוא אומר, המחקר באקדמיות בישראל אודות תופעת האימותים, המערכות והמלחמות מול ארגוני טרור חתרניים לא הביא תועלת רבה לאנשי הצבא. משום שהחוקרים נשענו על פי רוב על החקירה ההיסטורית ועל המשגת בעיות בדיעבד. הם לא הצליחו להתמודד עם פרקטיקות צבאיות הפונות לעתיד. במילים אחרות הוא אומר לי, אל תבלבלו לי את המוח עם תיאוריות צבאיות. זאת אומרת, אני מנסה להבין את הדבר הזה, ואני לא מצליח. אני לא מצליח להבין איך דוביק תמר. ולאן אתה הולך? כן. אז אני לוקח רק את שני החלקים הראשונים שהם קשורים לענייננו. כלומר, אם אתה לא יודע מאיפה צומחות הרגליים ואיפה נמצא הראש, אין לך מושג מי אתה. אין לך מושג לאן אתה הולך. למה אתה הולך לשם? ואתה למעשה מתברבר בשטח. ואני חושב שזה אחת הבעיות שהתנה בצבא שלנו. דבר ראשון, אתה חוכמולוג. דבר שני, אל תבלבל, תפסיק איתנו עם הפילוסופיה שלך.
יום אחד בהרצאה, לא בהרצאה, בשיחה עם חניכי פום ברק, אמרתי להם, תשמעו, אם אני אתן לכם לכבוש פיסטין, אני מניח שתעשו את זה בציון בין 6-7. אבל אם אני אשאל אתכם למה כבשתם את הפיסטין, או למה צריך לכבוש את הפיסטין הזה, אתם תתקלו בבעיות. עכשיו, העסק בנוי על שני דברים. א', צבא, בעיקר חיר, שאנחנו באים ממנו, צבי ואתה, ואורי גם כן, גם אמיר. אני מהצבא. זה חיר. זה הרבה כוח רגליים. והיום זה עוד יותר, זה גם כוח גב. לסחוב הרבה הרבה ציוד. דרך אגב, לכן הרעיון לשתף נשים במקצועות לחימה הוא אווילי או מטופש. אבל מעבר לכוח הרגליים צריכה להיות איזו חשיבה, והחשיבה מורכבת מכמה רמות. אחת, ברמה הטקטית או ברמה הצבאית, בוא נגיד מה לעשות, איך לעשות, וכו' וכו' וכו'. אני לא מצפה מראש הממשלה, אפילו מרב סרן מיל נתניהו, שידע איך לעשות פעולה צבאית כזו או אחרת. הוא לא צריך. זה לא תפקידו. וכשראש הממשלה הוא שר הוא גנרל לשעבר, אז לפעמים הוא שוכח שהוא ראש ממשלה וחוזר להיות גנרל. או חוזר להיות ממקף. וזה קרה לא אחת אצלנו. כולל עם רמטכ"לים, אבל גם עם ראשי ממשלה. הנקודה הבולטת היא שהדרג הצבאי צריך לדעת את מקצועו. ונשאלת השאלה, איפה הוא לומד את זה? וכשאנחנו התחלנו, כשאני התחלתי לערוך את מערכות, המקום היחידי בצה"ל שלמדו צבא היה פום ברק, ולפום ברק התקבלו מ"פים בלבד. זאת אומרת, מ"פים ומג"דים. כלומר, למעשה קורס הקצינים האמיתי השתתפו בו מ"פים ומג"דים בקבע בלבד. ושאר הצבא? כן, בסדר, אני אומר, אלה שהם מג"דים ב... בוא נגיד מ"פים פלוס. אבל יותר מ-15 איש לא היו... בסדר. במחזורים הראשונים לא היו. ואז נשאלת השאלה, ומה עם השאר? מה עם אנשי המילואים שהם מרבית הצבא? מי ידאג להשכלתם? כשאתה לוקח... אלוף כמו אישה, איך קוראים לו? זה שהיה אחר כך ראש בית הדין הצבאי. ישי בר, שצמח את כל הצמיחה שלו במילואים. יש עוד הרבה קצינים כאלה. מי יכשיר אותם? ואת השאלות האלה שאלנו, וזה לגבי הדרג הצבאי. שאלות הרבה יותר חמורות מגיעות לזה, למה שקרה... מיכאל, המערכת הסטטיסטית, מחר דוגמנית עשירה שרוצה לבזבז את כספה יכולה להיבחר בקלות לראש ממשלה. נדמה לי שעשו חישוב שצריך 600 אלף שקל כדי להיבחר לרשימת הליכוד לכנסת. אז בוא נגיד, יש לי 6-7 מיליון שקל, ויכול להיות שאני אכנס יחד עם גלעד ארדן לממשלה. ומי אמר שאני לא יהיה שר הביטחון? טוב, אז לא היית אלוף, סליחה, יש רשימה גדולה של אלופים וראשי שב"כ לשעבר שרוצים להיות שרי ביטחון. אבל האפשרות הזאת קיימת. ואז נשאלת השאלה, מה ימנע מהאנשים האלה
לאכול לוקשים של הצבא. וכמו שאמר גדעון פת, הצבא מאכיל את הדרג המדיני בהרבה מאוד לוקשים כדי לקבל את מבוקשו. ואין במערכת הדמוקרטית, תראו, כל גולם כמו אובמה, אין לו מושג, אדם שמעולם לא התעניין בצבא, הוא היום המפקד העליון של צבא ארצות הברית, של צבאות ארצות הברית. יכול להיות דבר כזה אצלנו? כן. בעיקר אם עכשיו ינסו להשליט את הפריימריס על כל המפלגות, או לפחות על המפלגות הגדולות. יכול להיות מצב מאוד מאוד מביך שבו כל מיני אנשים שאתה לא יודע מה מקור כספם, יבחרו תפקידים בכירים בממשלה, והם ינהלו את המלחמה הבאה, או את האי מלחמה הבאה. למה, איך, מדוע, מי הכשירם, אף אחד לא יודע. זו רעה חולה בדמוקרטיה, אבל שוב, אני לא חושב שאפשר להתגבר עליה. הבעיה היא אחרת, הבעיה היא, ולכן חשובה המסגרת החוקית, אורי. כשיש התנגשות בין מוסדות, החוק לפעמים יכול לסייע לנו שהוא קובע את תנאי המשחק. זה לא יעזור לאדם כמו אריק שרון. אריק שרון לא התחשב בחוק. אני מדבר אריק שרון בתור מודל. לא עוצר באדום. כן, לא עוצר באדום, או כמו שאמר, כמו שהיה אומר בגין, אריק שרון יעלה עם טנקים על הממשלה. והאפשרות שאצלנו מישהו יכפה על הממשלה מדיניות שאיננה רצויה, דוגמה, הפוטש במאי 73, במאי 67, סליחה, שאני מברך על תוצאותיו, דרך אגב, אני לא, מלחמת ששת הימים דעתי הייתה ברכה למדינת ישראל, אבל יש כאלה שלא מסכימים איתי. הדרך, כלומר, איומים וסחיטה רגשית של ראש הממשלה איננה דרך ראויה לדמוקרטיה. מצד שני, כאשר יש לך מטכ"ל מאוד מאוד תקיף ומאוד מאוד חזק באמונתו, עזר ויצמן, אברהם יופה, מי היה שם עוד, מתי פלד, דרך אגב, מתי פלד, שאחר כך הוא היה סופר יונת ספורה, היה מראשי הניצים במטכ"ל, ומולם עומד ראש הממשלה שכבר מוכה ונרדף, אביך כבר היה אז מזכירו? אוקיי. ומשום מה הוא בא לשם, נדמה לי לבד, למטכ"ל, לבור. מה? עם עזרה כזאת, אני מדבר על מישהו שיוכל מקצועית לעזור לו. לכן שאלתי אם אביך היה איתו, ואביך לא היה איתו שם. ואז שם כל עדת הניצים הזאת נפלה עליו ושברה אותו. אז יש כאלה שאומרים זה לא היה פוטש, למה? כי לא ירו בו. אוקיי. מי אתה? זהו. אמיר. טוב, אני לא יודע איפה תפסיק אותי, אז אני אתחיל מההתחלה. אני לא היסטוריון, אני לא היסטוריון צבאי, אני לא עוסק בפרטים. אני בא מהדיסציפלינה של מדע המדינה, והגישה שמנחה אותי היא גישה ביקורתית. הגישה ביקורתית לא הובילה אותי לזלזל במכללת צפת. אני המשכתי קו שלך. אתה בהזדמנות אחרת אמרת, שלחו אותי לצפת בתור עונש.
אתה זוכר דבר כזה שאמרת ברבות השנים אחורה? נכון, נקרא את הנכון. בסדר. זה היה הקו, ולא שום ציניות, ושום זלזול, ושום... אני רוצה רק להעביר את הנקודה הזאת. הגישה הביקורתית שלי היא... אני לא עושה חסד לאף אחד, אני מנסה להבין את העובדות, לא תמיד אני מצליח להבין את כל העובדות, אבל אני... אני מדגיש את הדבר הזה, כי אני באתי לדבר על נושא מסוים. הנושא פה בדיון, לדעתי קצת גלש מהשאלה העיקרית של, לפחות הנושא שאני הוזמנתי לדבר עליו, זה דרג מדיני ודרג צבאי, אבל זה בסדר, זה נתן יריעה רחבה יותר, אבל המוקד בדברים שלי, ולכך אני אתייחס בהערות שלי, פלוס קוריוזים שקשורים לכל מיני דברים שנאמרו פה, אני רוצה לחזור לעניין של דרג מדיני, דרג צבאי. במדינה דמוקרטית, אביתר הזכיר את העובדה שנשיא ארצות הברית הוא המפקד העליון. חייב להיות פונקציה ברורה שמוגדרת כמפקד העליון של הצבא. המפקד העליון של הצבא זה תמיד הדרג האזרחי. אלא אם כן, הרמטכ"ל עשה אתמול בלילה הפיכה צבאית. רמטכ"ל ידוע, אדם שנתפס כאחד האנשים הנאורים במדינה, במרכאות או לא במרכאות, כל אחד לפי תפיסתו, בפברואר 99 באוניברסיטת תל אביב, עומד לפני החונטה. אתה יודע מי זה החונטה? זה בחירי מערכת הביטחון, בחירי התעשיות, שבק, מוסד, ואומר לכל הקהל בפברואר 99, ביום עיון שכותרתו הייתה הצעה לקראת שנת 2000. אני המפקד העליון של הצבא. עכשיו, לא רציתי להרים את היד ולעשות לו בושות, כי חודשיים לפני כן עשיתי בושות לשר הביטחון דאז איציק מורדכי, בפורום אקדמי אחר שאתה לא מעריך, זה בר אילן, אבל הבאתי את איציק מורדכי למצב שהוא התרגז. איך אנחנו יודעים שאיציק מורדכי מתרגז? יש לו פה רווח בין השיניים, וכשהוא מתרגז הוא מתחיל לצפצף. עכשיו, לא רציתי להביך את הרמטכ"ל מופז. ניגשתי אליו אחרי ההרצאה ואמרתי לו, אדוני הרמטכ"ל, עם כל הכבוד, אתה לא המפקד העליון של הצבא. אז הוא אומר לי בביטחון עצמי מלא של רמטכ"ל, זה מה שכתוב בחוק. אמרתי לו, לא. לא, אדוני, בחוק כתוב שהרמטכ"ל הוא הדרג הצבאי העליון בתוך הצבא, כלומר, בעל הדרגה הבכירה ביותר. עכשיו, המפקד העליון של הצבא זה תמיד במדינה דמוקרטית, כל עוד אנחנו דמוקרטיה, אני לא יודע מה יהיה עוד שבועיים, אבל כל עוד אנחנו דמוקרטיה, זה תמיד הדרג האזרחי, בין אם זה מנהל מקורות לשעבר או מפקד צוות בסיירת מטכ"ל. ואפשר לצחוק על שניהם. וזה שאמרתי על מנהל מקורות לשעבר, שהוא היה שר ביטחון טוב, את תפקידו כשר ביטחון ולא כאסטרטג, הוא עשה כמו שצריך, עם כל, עם כל הביקורת שהייתה עליו. אז אני רוצה שנבין, חייב להיות ברור מי המפקד העליון של הצבא. הנה, בא רמטכ"ל ואומר, זה כתוב בחוק. אמרתי לו, לא. אז הוא אומר, אולי טעיתי. אמרתי לו, טעית. כעבור 4 חודשים במסמך פורמלי שהוא שולח לבגץ, הוא שוב מכתיר את עצמו כמפקד העליון של צה"ל, רמטכ"ל צה"ל. אז צריך שתהיינה הגדרות ברורות. וזה רמטכ"ל שהיה אחר כך שר ביטחון, והיו לו אספירציות להיות ראש ממשלה, ועכשיו הוא כוכב יאיר, תושב כוכב יאיר, אם הוא לא עזב בינתיים. הדברים צריכים להיות ברורים, כי אנשים לא תמיד מבינים, אפילו רמטכ"ל, ויהיה הרמטכ"ל הכי טוב ביותר, כי ההגדרות הפורמליות האלו מדברות על חלוקת תפקידים. ומופז, אם אתה בודק את ההתנהלות שלו כרמטכ"ל בזמן האינתיפאדה, 3 פעמים רצו לפטר אותו בגלל שהוא התנהג כמפקד העליון של הצבא. וכל זה קורה אחרי שהאינסידנט הקטן שלי איתו. אמרתי לו בצורה מפורשת, 3 פעמים שרון רצה לפטר אותו. אתה זוכרים את העניין של אבו סננה? את הגבעה שממנה ירה מחבל כדור והרג את הילדה שלהבת פס, וכעבור כמה חודשים
מחליטה הממשלה לפנות את הגבעה. הגבעה נתפסה בעקבות הירי משם. בא הרמטכ"ל למופז לישיבת ממשלה ומתנגד. יש החלטת ממשלה שמפנים את אבו סנינה. למחרת מפרסם מופז הודעת דובר צה"ל בשמו שהוא מתנגד להחלטת ממשלה. איפה זה יכול להיות? בזומבילנד, ששם הכל ממזר מלך כמו מופז. צריכות להיות הגדרות ברורות בדברים האלה. כתוב בחוק, טוב, לא טוב, אתה דרג הצבאי העליון בתוך הצבא, זה התפקיד שלך, אתה לא המפקד העליון. ואם אתה לא מבין את זה, ואתה אחר כך מתנהג כמו מפקד עליון, זאת התוצאה. סליחה שאני מרים את הכל, אבל אני... בסדר, זה חלק מההתרגשות. נכנסים חיים. בסדר. עכשיו, כמו שאמרתי... סוף כל סוף הבנתי מה אכפת לך. טוב מאוחר מאף פעם. עכשיו, חייבת להיות הסדרה לגליסטית של הדברים האלה. עכשיו, הסדרה לגליסטית היא לא תמיד עומדת, כמו שמיכאל אמר ובצדק, במבחן תמורות הזמן. כי יש ראש ממשלה חזק ושר ביטחון חלש ורמטכ"ל דומיננטי, קח את המקרה של חלוץ. לכן אמרתי שכל מערכת היחסים הזאת צריך לבחון אותה כל פעם בתוך המשולש, את יחסי העוצמה בתוך המשולש של ראש הממשלה, שר ביטחון ורמטכ"ל. זאת נקודה. עכשיו, הסוגיה הזאת של מטרות מלחמה, ואני מתייחס קצת לדברים שלך, אליהו, נכון? היא הרבה יותר מופשטת. היא מופשטת במובן הזה שדרג מדיני שעליו מוטלת כל האחריות, הוא אחראי על הכל. אתה מסכים איתי? הממשלה אחראית על הכל? צריך להגדיר לצבא הוא מגדיר לצבא איפה הדרג המדיני רוצה להימצא בסוף המלחמה. זאת אומרת, לכבוש את המדינה הזאת, לכבוש חצי מהמדינה הזאת, למוטט את השלטון ההוא, להחזיק, להביא מישהו אחר. הדרג המדיני מגדיר את מטרת העל. בשביל להשיג את מטרת העל הזאת, המטרת העל המדינית, הצבא חייב להציע תוכנית מבצעית. שלב א', שלב ב', שלב ג', על מנת שהמטרה המדינית תושג בסופו של דבר, כי אחרת לשם מה יצאנו למלחמה. ואני אומר את זה בהקשר של חלוקת תפקידים בין דרג מדיני לדרג צבאי. דרג מדיני צריך להגדיר את מטרת העל, וזה מונופול מוחלט שלו. בשלב שהדרג המדיני מגדיר את מה שהוא רוצה להשיג, אם הוא מצליח, כי הוא לא תמיד עושה את זה, וההיסטוריה שלנו מלמדת שברוב המקרים הוא לא מצליח לעשות את זה, הוא צריך להיפגש עם הפיקוד הבכיר של הצבא ולקיים איתו מסר ומתן, או דו שיח, לא מסר ומתן, דו שיח, שיהיה ברור לדרג המדיני האם ניתן להשיג את השאיפות שלו או לא, ושהדרג הצבאי יבין בדיוק למה מתכוון הדרג המדיני, שהוא לא יכבוש פתאום את תעלת סואץ בניגוד לפקודות בששת הימים. למה הייתה התנגדות של דיין לכבוש את תעלת סואץ? בגלל ברית המועצות, בין היתר. העובדה שתעלת סואץ, ברגע שאנחנו נגיע לגדה המערבית של התעלה, המצרים יחסימו את התעלה כמו שהם עשו. אתה זוכר את זה, היית שם. דיין אמר, נעצור 20 קילומטר לפני התעלה. לא נרגיז את כל העולם ואשתו גם יחד. נשיג את ההישג. בא הצבא ואמר, אם אני רוצה להשמיד את הצבא המצרי, וזאת הייתה הגדרת המטרה של צה"ל בששת הימים, להשמיד את הצבא המצרי בסיני. זאת הייתה הגדרת המטרה. צבא בא ואמר, הדרך הכי טובה בשבילי להשמיד את הצבא המצרי, זה להתפרס לאורך הגדה המזרחית של התעלה, ושם להשמיד את הצבא המצרי. ומזה נולד קו ברלב? אחר כך נולד קו ברלב. קו ברלב, אפשר לכתוב על זה 5 ספרים, ואני לא רוצה לגעת בזה בכלל, כי זה הוביל אותנו לחצות ואין לי זמן.
לכן הסוגיה הזאת של מטרות מלחמה היא לא רק, זאת אומרת, מה שאתה תיארת זה תמיכה בהחלטה פוליטית כזאת או אחרת. זאת אומרת, זה לא רק מטרות שטח, יש כאן, צריכה להיות כאן הבנה בין שני הדרגים, ותקחו לדוגמה את אחת המלחמות האמריקאיות, מלחמת עיראק הראשונה. מי שמכם זוכר את הדו-שיח שהתקיים בין בוש אבא לשוורצקופ, אתם זוכרים את השם הזה? זאת דוגמה מאלפת לדו-שיח בין הדרג המפקד העליון של הצבא, מה בוש הבין בצבא? גורנשט מתגורנשט. אבל הוא הבין מה המגבלות, שוורצקופ הבין מה רוצה בוש, בוש בסופו של דבר השתפן ולא השיג את כל מה שהוא רצה לה, כל מה שהוא יכול היה להשיג במלחמה הזאת. הגדרת המטרות היא לא רק במובן של מטרות פיזיות בשטח. מה שאתה ציינת ואמרת, זה מסייע, זה מסייע, זה תומך, זה עוזר. זה לא תומך, כן. זה היישום שלהם. כן, בסדר. אבל רציתי לעשות את ההבחנה הזאת. טוב, מטרות צוק איתן. כולנו זוכרים. מדינת ישראל, ממשלת ישראל, החליטה על הפסקת אש ביום שלישי, שהמלחמה התחילה ביום. אתה במוצאי שבת, ביום ראשון, נכון? אתה לא זוכר. פתאום החמאס שלח את החוליות שלו שם לאחד הקיבוצים לזיקים, ויצאו שם כמה חוליות out of the blue, ואז החליטו לרדת מהבקשה להפסקת אש וללכת על המנהרות. הסוגיה של המנהרות הייתה בהירה, מובנת. רגע, זיקים זה לא היה מהים? לא, לא, גם זיקים וגם היה קיבוץ אחד בדרום. זיקים מהים, לא? כן, כן, זיקים מהים, כן, אתה צודק. אבל בסדר, בואו לא נתבלבל בעובדות. היה באחד הקיבוצים יצאה חוליה בסמוך לאחד הקיבוצים. לא, אחד הקיבוצים הדרומים יותר. איראן, פעם ראשונה. רגע, יש פה נציגה מרוטף עזה. אופירה, את זוכרת מאיפה, ליד איזה קיבוץ? נראה לא, זה לא היה. לא, לא. היא אומרת נראה. יכול להיות, לא משנה. הייתה שם. לא משנה, בסדר. כל הכבוד. כן. רק אז החליטו לרדת מהעניין של הפסקת אש וללכת אל המנהרות. שהסוגיה של המנהרות נדונה, דוסקסה, ברמה כזאת של אחריות או אחרת, אני לא יודע להגיד לך, אני לא הייתי שם, אבל המנהרות לא הפתיעו אף אחד. המשמעות שלהם הפתיע. זאת אומרת, האיום שהם יכולות לייצג, זה מה שהפתיע. ואף אחד לא דיבר על השמדת המנהרות כשיצאו למבצע הזה. תראה לי פקודת מבצע אחת שדובר שם על השמדת המנהרות. אני טועה, אבי. כך ש... עכשיו, שלחנו את צה"ל לצוק איתן, לא רק שלא הייתה מטרה מדינית, גם לא הייתה מטרה צבאית כמו שצריך. במטרות הצבאיות זה היה תוך כדי, איך אנחנו אומרים? תוך כדי תנועה. עכשיו, כשאתה מסיים את המלחימה, אפילו נתניהו הודע שנפתח איזשהו ערוץ, חריץ, לאיזשהו אופק מדיני. כשאתה מגדיר מטרות רק בראייה צבאית, אתה שם גולל על האפשרות להשגת הישג מדיני. ומלחמה היא לא נועדה להשיג הישג צבאי, ההישג הצבאי נועד לאפשר את ההישג המדיני. והחלוקה הזאת חייבת להיות. מישהו כאן קודם דיבר על דרג מדיני, אתה נזכרת, של ייצוג דרג מדיני בתרגילים צבאיים. אז בשנים האחרונות, אולי אחרי שאתה יצאת מהצבא, כשרצו לאתגר את הדרג המדיני, הדרג המדיני אמר, לא, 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 אני לא משחק בתרגילים. אז את מי הביאו? באופן קבוע, אני ראיתי אותו לפחות בחמישה תרגילים מתכליים, את דן מרידור. דן מרידור היה ממשלת ישראל. שיחק את ממשלת, תשאל אותו, אני אגיד לך. בסדר, אני לא, את התקופה הזאת אני לא מכיר. גולדה הגיע לתרגיל, ובחד התרגילים הוא חד לתחפור בתוך המים, היה דימוי של שיחה, ואמרו לה שזה לא סתיכר. תחפור
אז אם אז אני כבר אספר קוריוז נוסף שקשור גם לבית הזה. אחרי מלחמת יום כיפור מתמנה מוטה גור לתפקיד הרמטכ"ל. עוד לפני שהוא נכנס ללשכת הרמטכ"ל, אתה יודע איזה משפט הוא אמר? אין לנו זמן ללמוד לקחים, צריך לקנות אלפי טנקים. ואתה אמרת מן יום כיפור נראתה כמו ששת הימים, אתה יודע למה? כי בסיכום המטכ"לי של ששת הימים כתוב הדבר הבא: המלחמה הבאה תיראה בדיוק אותו דבר כפי שנראתה המלחמה שזה אתה הסתיימה. מה אתה רוצה יותר מזה? תרגיל נמר, אחד התרגילים הגדולים בסיני, מות הגור, המטכ"ל, מנחם בגין, חבר בוועדת חוץ וביטחון, מתקיים התרגיל שם באיזשהו טיזל נבי, שאני אפילו לא יודע אם הייתי מגיע לשם בעצמי, יכול להגיע לשם בעצמי, ובשתיים בלילה יורדת ועדת חוץ וביטחון מהמסוק, אני לא אשכח את בגין, חליפה שלושה חלקים, יורד מהמסוק, מטר פודרה. נעליים חצאיות, מטר פודרה. אני הלכתי והתיישבתי לידו. עניין אותי לראות מה הוא עושה בזמן התדריך של מוטה גור. דקה אחרי שמוטה גור התחיל לדבר, בגין נרדם. והוא יושב לידי במרחק הזה שאני... בגין נרדם, אדם מבוגר, מה רוצים ממנו באמצע הלילה, תרגיל, ובסוף... מוטה, יש, היה לו קול בס כזה, והוא שואל, יש שאלות? אז בגין מתעורר. והוא מרים את היד, והוא אומר לו, הרמטכ"ל, אני רוצה להודות לך על דבר אחד. אתם מסתכלים על בגין. אני רוצה להודות לך שבחרת את הגבעה העיקרית שעליה מסתערים, ונתת לה את השם חירות. טוב. ערב מלחמת לבנון השנייה, יומיים לפני תחילת המלחמה, ראש הממשלה שאין לו שום הבנה בעניינים צבאיים, נמצא יום שלם עם המטכ"ל של צה"ל. כל אלוף פיקוד, כל ראש אגף מציג לו את הבעיות שקשורות לתחומי הממלכה שלו. את ההצגה מסכם ראש אג"ת, שהוא למעשה בפועל ראש המטה, לא המטה הכללי, ראש המטה. הוא האיש שעושה את עבודת המטה בצבא. אומר לו, אדוני ראש הממשלה, אחרי ששמעת את מה ששמעת, אני רוצה להגיד שתי מילים. אם אני לא טועה, הוא אמר, הצבא מחוק. אין צבא. אין אימונים, אין תוכניות, אין שום דבר. יומיים אחרי זה, ראש הממשלה פותח במלחמה. שאלתי אותו בדיון ציבורי שהתקיים במכללת כנרת, איך זה שאתה יוצא למלחמה כשאתה יומיים לפני כן שומע את הביטוי הזה, הצבא מחוק? אומר לי, כן, היה אלוף אחד שאמר. ברצינות. טוב. היה מיעוט. כן. כמה קוריוזים שעלו תוך כדי הדברים. הכיבוש של עזה, הכיבוש של עזה, זה הייתה בתוכנית המקורית של הצבא לכבוש את עזה. כשדיין נכנס לתפקיד שר הביטחון, אמר, תשכחו מעזה, עזה לא מעניינת אותנו, אנחנו רוצים קדימה כמה שיותר מהר. עכשיו, עשו הרבה דברים בניגוד להנחיה של עזה, של דיין אז. וזה היה בניגוד מפורש להנחיה של דיין. אחרי שגמרו כיבוש חלק גדול מסיני, עשו אחורה פנה, שלחו את חטיבה 5 נדמה לי, אני לא בטוח במספר, אל תתפוס אותי. 11. בסדר. לא אחרי. אז למה לא היה מודיעין על עזה? מה? אם זה היה בתוכנית של צבא, למה הצבא לא התכונן? אין לי תשובה. אין לי תשובה, אני לא יכול לתת לך את התשובה. אני מצטער. אליהו, עם כל הרצון, אין לי תשובה. עכשיו, אני רוצה לחזור לבן גוריון. בנושא הזה של מה שאמרתי בהתחלת דברים, אחר כך גם התייחסתי לדברים שלך בהערת אגב, בן גוריון פה לא שחזר. אני ראיתי את המחברת המקורית עם כתב ידו שמסתיימת ב-14 למאי בערב. והוא כותב שם בסוף, אחרי כל זה, היפציצו
הלילה המצרים את תל אביב. ואת התשובה הוא קיבל כמה שעות מאוחר יותר. המצרים הפציצו את תל אביב. זה, המשפט הזה המקורי, לא שוכתב ולא שוחזר על גופתי, אני אומר את זה. עכשיו, בן גוריון כתב הכל ביומן שלו. עכשיו, הכתיבה שלו היא כתיבה מגמתית. אתה יודע שסיפרו תמיד שמי שבא לבן גוריון יצא לא מרוצה. למה? כי אם באת ואמרת דברי חוכמה, אז בן גוריון לא הסתכל עליך, ישב וכתב הכל. אז לא יצר בכלל קשר עין עם זה שדיבר איתו. עכשיו, אם באת ואמרת דברי שטות, בן גוריון לא כתב. ואז אנשים התרכזו, למה הוא לא כותב את הדברים שלי? כי ידעו כולם שהוא כותב. אז זה לא משנה מה תעשה, תמיד יצאו ממנו לא מרוצה. בן גוריון היה מודע לערך ההיסטורי של היומן שלו. והיומן שלו בחלקים מסוימים הוא סלקטיבי. מאותן סיבות שאתה אמרת, ואני לא נכנס לוויכוח הזה. לגבי המשפט הזה, אני אחראי, לא ב-100%, ב-1000%, אין כאן שום שכתוב. זה המשפט כפי שהוא מופיע במחברת המקורית, ואחזתי אותה במו שתי ידיים. עכשיו, בן גוריון לא היה איש צבא. הוא גם לא היה חקלאי. למרות שבתעודת הזהות שלו היה כתוב מקצוע חקלאי. יש סיפור ידוע שאחרי שהוא כבר פרש לשדה בוקר, הבטחה אותו באופן קבוע מחלקת נחל. ובאחד המחזורים הגיע הנכד של העיקר שאצלו הוא עבד. בסג'רה. ואז בן גוריון שמע על זה, החליט לעשות לו כבוד, הזמין אותו לקוס תה. עכשיו, ילד קטן, חייל בן 18-19, יושב ראש ממשלה לשעבר, יש קצת פערים בין שני אנשים. בן גוריון מתחיל להתרפק על הזיכרונות שלו מסג'רה. ואז החייל אומר לו, אדוני ראש הממשלה, אני צריך לעזוב, אבל לפני שאני עוזב, אני רוצה רק לשאול אותך שאלה אחת. אחרי שסיפרת לי את מה שסיפרת לי, על החקלאות בחייך, למה סבא אמר לי שהיית פועל עצלן? בסדר? אבל, גם בנושא צבא הוא לא הבין. הוא לא היה בפום, הוא לא הלך לבית ספר לקצינים בכירים, אבל מה שאתה אמרת הוא לא מדויק. בן גוריון התחיל להתעניין בנושאים הצבאיים החל משלהי שנות ה-20, אחרי מאורעות 29, שהוא מבין שבשלב מסוים הולכת להיות מלחמה לא רק עם ערביי ישראל, אלא גם עם מדינות ערב. בעקבות מאורעות 29 הוא כותב את זה. וזה שהוא מדבר על טנקים ותותחים, זה לא אחד שלא מבין, כי הוא אומר, אנחנו צריכים להתכונן להתמודדות מול צבאות סדירים. וזה מה שיש לצבאות סדירים. ואם אתה רוצה להתמודד בהצלחה עם צבא סדיר, אתה צריך את זה גם. עכשיו, הוא התחיל לקרוא, ותסתכל בספרייה שלו, ספרות צבאית, הרבה לפני 1945, 6 ו-7. 8 לפברואר 1940, אני זוכר את זה. יורד בן גוריון לחופש מירושלים. לאן ירדו מנהיגי האומה לעתיד בחופש בחורף מירושלים? לקליה. יותר קרוב. הוא לוקח איתו, מה זה חופש בשבילו? שהוא לא צריך לעסוק בשטויות, שהוא קורא ספרים, שיכול לקרוא ספרים בשביל. הוא קורא ספר של קולונל בריטי שנתח קרבות במלחמת האזרחים האמריקאים. 8 לפברואר 1940. תבדוק ביומן שלו. והוא כותב, מה טוב לגבינו, מה ישים לגבינו, מה כדאי שנלמד, מה כדאי שלא נתייחס לזה בכלל. האיש הכין את עצמו בצורה שלא אולי מתאימה לקצין צבאי בכיר, כי הוא לא, כי הוא לא היה בצבא. הוא היה רב טוראי בצבא הבריטי, נו, איך נקרא הגדודים האלה? גדוד 39 או 40. של קלעי המלך, הגדודים העבריים. הוא היה מאמריקאי. הראשון, כן. לא, זה כולם שם. הוא הגיע לדרגה הבחירה רב טוראי, והוא רד במשפט בגלל שאיזה סוף שבוע אחד הוא איחר לחזור, ואם אני לא טועה, לחזור לאלריש מהארץ, לחזור לאלריש מהארץ, ואם אני לא טועה, באותו סוף שבוע הוא הקים את ההסתדרות, אבל אל תפוס אותי במילה. אז הורידו אותו. לא, את ההסתדרות, אחוז העבודה. לא, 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 את ההסתדרות. יכול להיות שאני טועה פה, אני לא בטוח, לא משנה. אחוז העבודה היה כאילו צריך להיות כמו ההסתדרות, אבל הפועל הצעיר לא הסכים להיכנס. בוא, בוא, זה דיון ל-10 שעות אחרות. עכשיו, בן גוריון לא היה לו.
רקע צבאי, לא היה לו דמות שהוא אימץ, אבל הייתה לו יכולת, בכל תחום שהוא למד, ליכולת לימוד עצמית קבועה ביותר. אוטודידקט, הוא למד את דת בודה, הוא למד יוונית עתיקה, שלט בזה. ככה הוא קרא שורה ארוכה, ותקרא ברשימות שהוא כותב, שהוא מכניס ליומן שלו, שהוא שולח, הוא מסדר את זה לפי ארגזים. ספרות עצומה שעוסקת בהיסטוריה צבאית, באסטרטגיה. לאיש יש המון ידע, תיאורטי. עכשיו, אבל יש לו, כמו שאמרת, הבנה אסטרטגית. אמרת אינטליגנט, אני מתרגם את זה להבנה אסטרטגית. ויש לו גם יכולת לקרוא מהלכים כמה שנים קדימה. דבר נדיר, לא קיים אצל הרבה אנשים. למשל, שהוא גומר לקרוא את הספר של היטלר, מיין קאמפ, ב-34, הוא כותב ביומן שלו את המשפטים הבאים, אני כמעט בטוח שזה מילה ומילה. עוד 5 שנים תפרוץ מלחמת עולם. גם ז'בוטינסקי היה קרוב אליו בעמדותיו אז. עוד 5 שנים תפרוץ מלחמת עולם, העניין היהודי ישחק תפקיד מרכזי, ליהודים צפויה שואה. ב-34, בסדר? יש עוד כמה דוגמאות, אני לא רוצה להלאות את הפורום, את הפורום בהם, אבל הוא היה אוטודידקט והוא למד, והוא קרא כל הזמן, והכין את עצמו למצב שבו, תראה, אף אחד אחר לא היה איש צבא. האנשים היחידים שהיו בצבא, שהיה להם איזשהו ניסיון צבאי, כך למשל את יוחנן רטנר, הרמה הראשון, היה סרן בצבא האוסטרי, עשו ממנו מפקד הצבא, מפקד ההגנה הראשון. עכשיו, למה בן גוריון כל כך התעקש על קידום אנשים שהיו בצבא הבריטי? הם התנסו בלחימה במסגרת צבא סדיר. יש להם ניסיון, למרות שאף אחד מהם לא עבר דרגה של מגד, אני חושב. יש להם ניסיון, הם יודעים איך. לך, שמיר. לא, בנאצי. בנאוצי היה מגד. לא, אבל לא יותר ממגד. מגד והשאר מפי. כן, אבל לא, אני אומר, המגד הייתה התפקיד הבכיר ביותר. כן. וזה היה מחד שבע, כן? שמיר מפי. לא, קנדי. לא, בסדר, אבל זה לא קצינים שגדלו בארץ. לכן הביאו את האנשים האלה, כולל את מרקוס. בן דונגלמן. בן דונגלמן. לכן, למה היה צריך להביא את כל הקצינים האלו? אנשים עם ניסיון בצבא. לכן הוא התעקש על הבריטים, קראו להם. על יוצאי הבריגדה או יוצאי הצבא הבריטי. אלה יש להם ניסיון צבאי. גם אם הוא היה מ"פ, הוא יכול להיות בתפקיד יותר בכיר. על הרקע הזה, זה הסיפור של, ספרתי לכם קודם, ועדת גרינבאום. עכשיו, הוא למד את הנושא הצבאי, והוביל גם שורה ארוכה של מהלכים, לא נכנסתי לכולם, אבל צריך לציין כאן עוד דבר אחר, עוד דבר אחד. הוא הוביל באותו קונגרס ציוני ה-22, הקונגרס הציוני הראשון לאחר סיום מלחמת העולם הראשונה, קונגרס הציוני הכ"ב, הוא הוביל את המהלך של הקמת מחלקת הביטחון בהנהלת הסוכנות, מכיוון שהוא הגיע למסקנה שצריכה להיות סמכות אחת, שתרכז את כל ההכנות הביטחוניות, לא רק צבא. צריך גם היה להכין את התשתית של היישוב לקראת המלחמה הזאת. תשתית פיזית, תשתית אנושית, כל מה שאתה רק צריך לקראת מלחמה. והוא מביא את ההצעה הזאת, ההצעה הזאת מאושרת, הוא מקבל על עצמו את התפקיד, דין התנועה, חוזר לארץ במרץ 47, נכנס לסמינר, ואם תקרא את היומן של הסמינר, תראה אדם אחד מבצע תהליך של הערכת מצב מטכלית. והוא מגיע למסקנות, גם ביחס למטרות, גם ביחס לבניין הכוח. לא שהכל התממש, כי הנסיבות היו לפעמים יותר חזקות מהן. הייתה כאן הנחיה ברורה של אדם, שלמרות שלא ירה יריעה אחת במלחמה הזאת, הוא הבין את המשמעות שלה והתחיל להבין את הכוח. הוא גם היה, כשדיברת קודם על בתי החרושת שפורקו בארצות הברית, למה? מאיפה הגיעו בתי החרושת האלה? כשהוא שומע ביולי 45, חודש וחצי לאחר שנסתיימת המלחמה, מלחמת העולם השנייה, שהבריטים עומדים לעזוב את הארץ,
הוא לא חוזר ארצה, הוא נוסע לארצות הברית ומתחיל את כל המפעל של גיוס הכספים, כולל הבתי חרושת האלו, שחלקם כן הגיעו לטעס ושימשו את הטעס, אולי לא כולם. הגיעו לטעס רק באמצע, בסוף 47. אני לא נכנס לטעס. אבל הם היו את כל הכספים שאפשרו את ביצוע העסקה הצ'כית. כך שיש לאיש הזה רגיעה צבאית ברמה האסטרטגית. עכשיו, אחת הטענות של ידין בדיונים של אותה ועדת גרינבאום היא שבן גוריון התערב לממפי, כן? איפה להציב את המרגמה כרתק בהסתערות פלוגתית. אז מצד אחד באו אליו בטענות שהוא יורד לרמה המיני-טקטית, מצד שני באו אליו בטענות שהוא לא מנהל את המלחמה כמו שצריך, או שאם אנחנו מסתכלים על הטרון, אז לטרון זה, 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 זה תבוסה, אבל למה גרמת? למה גרמו הניסיונות החוזרים ונשנים בלטרון? מה שעזר לנו זה מציאת הנתיב דרך בורמה. האלטרנטיבי של דרך בורמה. אבל ההתעקשות הבלתי פוסקת הזאת של צה"ל, התעקשות כושלת, גרמה לכך שהלגיון הירדני הוריד חלק גדול מהכוחות שצרו לירושלים, הוריד אותם לכיוון לטרון ואז קצת רווח באזור ירושלים. אז הראייה שלו היא ראייה אסטרטגית. כשבן גוריון התעקש על פתיחת הדרך לירושלים, עם כל מה שאמרת אורי, זה מבחינתו היה הדבר החשוב ביותר באותה עת, לשמור את ירושלים בידיים ישראליות, הסברתי את זה קודם. כך שיש כאן התערבות, המעורבות, תקרא לזה איך שאתה רוצה, גם ברמה הצבאית, גם ברמה האסטרטגית, גם ברמה, אני אשתמש בביטוי של היום, ברמה המערכתית. יש כאן אדם שמבין מה היא המלחמה ויודע מה הוא רוצה להשיג. הוא מגדיר את המטרות של מלחמת העצמאות, ובזה אני אסיים. מה הוא מגדיר כמטרת מלחמה? לאחר שמתקבלת ההחלטה ב-29 לנובמבר, מישהו זוכר? עלייה. לא, נושא צבאי. עלייה כל הזמן ברקע. זה הייעוד של המדינה הזאת. לכבוש כמה שיותר שטחים. להשתלט על כמה שיותר שטחים. כי גבולות תוכנית החלוקה הם בלתי אפשריים בעליל. אנחנו צריכים לעשות הכל על מנת להרחיב ככל האפשר את השטח שימצא בידיים ישראליות עם הכרזה על הפסקת אש. זה מטרה ארטילאית סופר. מה זה ככל האפשר? סליחה, לא שמעתי? זאת מטרה ארטילאית סופר. מה זה ככל האפשר? היא לא סופר. כשאתה בוחן את השטח שהוקצה לישראל על פי תוכנית החלוקה. לא, זה ברור. מול השטח שנשאר בידי ישראל, בעקבות הסכמי שביתת האש, שטח המדינה גדל בשליש. עכשיו, הוא לא צריך, הוא מגדיר את המטרה, זאת הגדרה של מטרה המדינית. מתי הוא הגדיר את זה? מתי הוא הגדיר את זה? בינואר. ינואר 47. לא, ינואר 48. ינואר 48. בכיבוש הגליל המערבי. כיבוש הגליל המערבי זה במאי, לא בינואר. אבל... אבל יש כאן הגדרה ברורה, יש כאן הגדרה פוליטית שצריכה עכשיו להיות מתורגמת למטרות צבאיות, למבצעים צבאיים שישיגו את המטרה. ואם היו כובשים 2%? מה זה? אם היו כובשים 2%, לא היו מקיימים את מה שהוא אמר? הגדרה ברורה, אתה אומר. לא, הגדרה ברורה צריכה להיות X אחוזים, לפחות X אחוזים או משהו כזה. אבל בסדר. בנתונים של אז אתה לא יכול לקבוע את זה. אני לא יודע אם התייחסתי לכל הדברים, רק כשאתה שאלת לגבי שינוי. אני לא יודע אם אתה זוכר, היה פעם רמטכ"ל שדיבר על צבא קטן וזריז. צבא קטן וחכם. למי משוייך את האמירה הזאת? ברק. או לשומרון או לברק. שרון גנב, ברק גנב את זה מאיש. דן שומרון. זאת תפיסה של שומרון. שומרון התחיל איתה. ברק המשיך ליישם איתה, מה יצא מזה? אפילו את גלי צה"ל הוא לא הצליח לסבור. לא, הוא הרחיב את הצבא. הצבא גדל בתקופתו. זה הפוך. יכול להיות, אני לא בקיא. אם יש עוד הערות, שאלות, תודה רבה, היה לי נעים להיות פה. תודה רבה. כן, רגע, אביתר רוצה עוד להעיר הערה. כן,
רציתי לצטט מורה שלי באוניברסיטה של טקסס על היחס בין הדרג המדיני לדרג הצבאי. מה הדרגה הבכירה ביותר בצבא האמריקאי? חמישה כוכבים. נשיא שהוא ה-CIC, Commander in Chief. מה הדרגה הגבוהה ביותר בצבא בדרום אמריקה? פרזידנטה. ואיזה הבדל?